ברוכים הבאים לזמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. בשעתיים הקרובות ננסה, כמו תמיד, להביא לכם את הדברים המעניינים ביותר שקרו היום בכנסת ישראל. ואיתנו הפרשנים היום באולפן, גיל בלין, יועץ אסטרטגי, שלום. אהלן. אלי חזן, מנהל אגף קשרי החוץ של הליכוד, שלום. ערב טוב. מה נשמע, חברים? בסדר גמור, שורדים. תראו, נתחיל בנושא הראשון של היום. אני חושבת שהמשמעותי ביותר בכלל שקורה בפוליטיקה, וכמו תמיד, המשפט נכנס לפוליטיקה, ביטול חוק ההסדרה אתמול על ידי בג"ץ, יגידו שזה היה די צפוי. אלי, מה אתה אומר בעניין הזה? זה הגיע לנקודה מסוימת שבה תהיה התנגשות בלתי נמנעת בין העולם הפוליטי לבין העולם המשפטי. אני לא יודע מה היו תוצאות אחרי זה, אני יודע רק דבר אחד. האמון במערכת המשפט, והוא ספציפית בבית המשפט העליון, הולך ויורד ולא עולה. במקום שבצד השני יעשו חושבים, הם רק מכניסים עוד שמן למדורה. זה ייגמר לא טוב. גיל. אז אני הצד עם השמן, אני מבין. תשמע, תכף נדבר על השמן. בדיוק. הסיפור שבית המשפט הוא בעצם איזשהו לולב פוליטי, זה סיפור שצריך לגמור עם זה. זאת אומרת, אם אין צידוק ואין זכות קיום לבית המשפט, אז בואו נסגור אותו. אף אחד לא אמר את זה. בואו נגיד שזאת מדינה שלא צריך בה בגץ, לא צריך בבית משפט עליון. אם יש שני שכנים שלא יודעים להסתדר, שילכו לבית משפט שמתאים. אבל אם אנחנו כל פעם תוקפים את בית המשפט לפי ההחלטה שלו, אז יכול להיות שמשהו פה, מעבר לשמן שאנחנו שופכים למדורה, יכול להיות שהמדורה עצמה פה מאוד מאוד בעייתית, ויכול להיות שהדמוקרטיה נשרפת. חשוב להדגיש. אז תראה, אנחנו תכף נראה שתי עמדות. אחד, קודם כל, של חבר הכנסת נפתלי בנט, השר לשעבר. הנה הציוץ שלו על המסך, שיטת נתניהו לרפורמה במשפט, תן זכות וטו למישהו מהשמאל, 2009 ברק, 2013 לבני, 2015 כחלון, 2020 ניסנקורן. שתיים, אל תחוקק חוקים, מרסני בגץ. שלוש, אם בכל זאת עולה חוק לריסון בגץ, תוודא שהצד השני יטיל וטו. ארבע, שלח את אנשי הליכוד לתקוף את מי שבלם. חמש, כשבגץ פוסל חוקים, שלח אנשיך לתקוף אותם. אז זה דווקא בעניין של נתניהו, ותכף אני רוצה להתייחס למה שאתה אמרת, כי מה ש... תראה, אני יכולה להתווכח עם העמדה של בנט, עם מה ששמעתי מחברי הכנסת בשמאל, לא הצלחתי להתמודד עד עכשיו, אולי תעזור לי. בנט. דמגוג. משום שגם בנט יודע שלולא ברית האחים שלו ב-2013 עם יאיר לפיד, לא היינו מכניסים את לבני ואת כל השאר. הוא יודע את זה. הוא יודע גם שב-2009, נכון שהימין זכה ל-65 מנדטים, אבל האיחוד הלאומי למשל לא היה מסוגל לקבל עמדות מסוימות של הליכוד, ולכן הוא לא נכנס. אלי, אני עדיין לא מצליחה להבין. 10 שנים נתניהו בשלטון. נכון. כל הזמן האמירה הזאת של זה השם וזה השם. עכשיו תראה, אני דווקא... מהאנשים שיכולים להעריך את כל העבודה של נתניהו בעשור. כלומר, נתניהו עושה פה עוד דברים חוץ ממערכת המשפט. יש פה, היה פה נשיא מארצות הברית שלא היה, נכון. לא היו ביחסים טובים, ולדעתי גם עשה הרבה נזק. היה פה את הסכם הגרעין, היה פה איראן, היה פה מלחמות, הכל בסדר. ועדיין, כשאנחנו רואים את מערכת המשפט, את הכוחניות שלה, את הדורסניות שלה, תכף גיל יחלוק עליי, אני לא מצליחה להבין. אבל את לא יכולה, אני אגיד לך מה העניין, את לא יכולה לנתק את זה מהאירועים הכלליים שהתרחשו כמו שאת אמרת. עכשיו, זה לא נכון שנתניהו לא פועל נגד מערכת המשפט. למשל, המינוי של אמיר אוחנה, כולנו זוכרים איך השמאל הגיב. למשל, כל מיני חוקים שכן באו. עכשיו, אני בא ושואל את השאלה הבאה, אם לא הייתה ממשלת אחדות, בנט היה מצטרף אלינו לחוק, לפסקת ההתגברות, הרי איילת שקד בעצמה מנעה כל מיני הצעות חוק, למשל, לגבי שינוי מעמדם של היועצים המשפטיים, שאמיר אוחנה הביא בתור חבר כנסת. כלומר, כל הביקורת הזאת שמוטלת, יש לה שני צדדים, וכן... אני חושבת שאחרי זה שקד קידמה את החוק הזה. אני יודע שלא. אני גם יודע מה היא עשתה ככה מאחורי הקלעים על מנת שזה לא יתקדם, ועד כמה היא תרפדה. וצריך לראות את זה בקונטקסט היותר רחב. עכשיו, צריך לזכור וצריך לומר גם לצופים, אם אין לך 61 ידיים, אצבעות שערימו למעלה, זה לא ילך. אנחנו רצינו, למשל, ידוע שכחלון התנגד לזה. אנחנו רצינו להביא את זה, אני אגיד לכם יותר מזה. למה צריך את זה אם לא שולטים בזה? טוב. רגע, אני אגיד לכם יותר מזה. מינינו את יריב לוין להיות יושב ראש הכנסת. יריב לוין הוא הרבה יותר נחרץ נגד בית המשפט העליון מיולי אדלשטיין. כלומר, לבוא ולומר שלא עשינו כלום, זה פשוט לא נכון. אנחנו צריכים את נפתלי בנט שיעזור לנו, לא שיסכל מהצד השני.
אגב, בהחלטה הקודמת של בג"ץ, שהייתה לטובת נתניהו, שקבע שנתניהו יכול להרכיב ממשלה, למרות שהוא תחת... אני לא יודע מה איתך, אני אמרתי שהוא לא צריך להתערב בכלל, בכלל לא צריך לדון בזה. אוקיי, ברגע שהוא התערב, וזאת הייתה ההחלטה, אז זה גם היה פוליטי, זאת אומרת, אז כן שיבחתם את מערכת המשפט. לא, לא, האמת, האמת שבאולפן הזה לא שיבחו לרגע. זה היה איזשהו תעלול של בית המשפט, הוא לא היה צריך לגעת בזה בכלל. מהרחבת זכות העמידה, מהרחבת זכות העמידה על ידי אהרון ברק, כמובן, ההפיכה השיפוטית, אין לנו שום דברים טובים לומר על מערכת המשפט, שיחזרו להיות מה שהיה לפני שמגר, ומה שהיה בתקופת זוסמן. מערכת משפט, רשות שופטת, ולא רשות מבצעת, ולא רשות מחוקקת, כי זה מה שיהיה עכשיו. טוב, בוא נעבור לכחול לבן. אסף זמיר, שר התיירות, אומר אתמול, כותב בטוויטר, לא נאפשר חקיקת פסקת התגברות על בגץ. בא שר, נבחר ציבור, ואומר, בעצם, לפי הסאבטקסט, בגץ מעליי. עוד פעם, הסיפור הזה, שאין הפרדה, שהכל ביחד, ואם יש איזו החלטה, כי זאת העבודה שלהם, הם הולכים לשם בבוקר ומחליטים החלטות, ובסוף כועסים עליהם, לא משנה כבר לאיזה צד, שזה פוליטי, שזה במקום הכנסת, ולא במקום הכנסת, ואת זה אי אפשר ואת זה כן אפשר, ואם באולפן הזה לא סמכו נורא על ההחלטה שלהם לגבי נתניהו, אז בחוץ היו חגיגות של הימין. זאת אומרת, זה לא יכול להמשיך יותר הסיפור הזה. לא יכול להמשיך. עכשיו, כמו שאמרת קודם, ביבי ראש ממשלה קצת יותר מ-10 שנים ברצף, היה לו עוד 3 שנים לפני, ב-96-99, לא יכול להיות שכל מה שלא טוב במדינה זה השמאל. השמאל עד 77 היה בשלטון. אחר כך, מ-77 עד היום, סך הכל 7 שנים ביחד, אם נספור את השנים, 7 שנים השמאל היה בשלטון. זאת אומרת, אי אפשר באמת להאשים את השמאל על כל דבר לא טוב, לא טוב לזכות ביבי שקורה במדינה. עכשיו בוא נפריד בין העניין הזה של שמאל-ימין, כי אני לא מסתכלת על זה ככה, אני מסתכלת על מערכת משפטית, פקידים בכירים שדורסים, דורסים את המערכת הפוליטית. ואת הדבר הזה אני לא יכולה להתמודד איתו. למה? כי אני בוחרת נבחרת, אני שמה בקלפי את הפתק שלי, אני וכל אזרחי מדינת ישראל, כדי שנבחרי הציבור ישלטו. באים הפקידים, באים המשפטנים, באים בגץ, ומוחקים, שמים איקס על חוקים של הכנסת. אני שואלת, האם אפשר להתמודד עם זה? וזה לא עניין של שמאל וימין. אני חושבת שהשמאל ייפגע מהעניין הזה בעתיד. נכון, שואל בשלטון, הוא ייפגע. הרבה יותר. תראו, אם השאלות האלה צריכות להגיע לבגץ או לא צריכות להגיע לבגץ, זה משהו אחר, וחלק מהשאלות באמת לא צריכות להגיע לבגץ. חלק מהשופטים גם אומרים שחלק מהשאלות לא צריכות להגיע לבגץ. גם אתמול, אגב, גם אתמול היה דיון על הנושא הזה, אם זה צריך להגיע לבגץ או לא, כי בסוף השופט שהיה בדעת מיעוט אמר, חבר'ה, הוא אגב לא התנגד לכל מה שנאמר שם, הוא אמר, זה מקרים ספציפיים, זה מקרים פרטיים, זה לא בהכרח מצדיק את כל הדיון הגדול הזה בבגץ. יהיה איתנו חבר הכנסת אופיר סופר, אנחנו נצלול לפרטים ונבין באמת דווקא למה ביטול חוק ההסדרה יכול לפגוע באותם בעלי אדמות, זה טענות שונות שעולות, אבל אנחנו נצלול לעניין הזה. אלי, יכול להיות פה משבר פוליטי בין הליכוד לכחול לבן? אני לא מאמין, אני אגיד לך גם למה, משום שעל פי ההסכם הקואליציוני לא יחקקו חוקים פרסונליים או חוקים רגילים למשך החצי השנה הראשונה של הכהונה. אז אין פסקת התגברות. כרגע, לצערי הרב, אין פסקת ההתגברות, אבל תזכרו שהממשלה הזאת קמה ואנחנו הקרבנו המון. כלומר, היא פריטטית בגלל ההקרבה של גוש הימין, אבל בבחירות הבאות, בעזרת השם, נגיע למעל 61. נוכל לחוקק מה שנקרא פסקת התגברות. אגב, כמו שרבין עשה את זה ב-94, זה דבר לגיטימי ומקובל, זו לא המצאה שלנו, וכמו שרמון ודניאל פרידמן, שהם לא אנשי ימין, בטח לא הצביעו לנתניהו, מציעים. נכון. אתה חושב שזה דבר שהוא נכון לעשות פסקת התגברות? זה דבר סופר בעייתי. אני מאמין שבפוליטיקה הכל אישי, ויש הרבה מאוד פסיכולוגיה גם, וגם מהלכים גדולים, כאיש מדעי המדינה, אני רואה שמהלכים גדולים גם בארץ וגם בעולם, כמובן מושפעים מאוד מהסיטואציה הרגעית שהייתה באותו זמן, נכון, למנהיג שרצה לדחוף את זה. עכשיו, אם אנחנו מדברים שנייה, חוזרים לבגץ, יש לי פה את הציטוטים, את התגובות של רק 3 מהשרים, כן, הגיבו להחלטות אתמול. אדלשטיין אומר, בגץ איבד את זה. צודק.
אלי כהן אומר, פסגת בגץ גורמת לחוסר שוויון. צודק. חוטובלי אומרת, בגץ הכריז מלחמה נגד זכות היהודים להתיישב בארץ ישראל. זאת אומרת, ברגע שהרוח היא כזאת מהשרים, בגץ איבד את זה, זה אומר שאיבדנו את זה. למה איבדנו את זה? זה אומר שבאמת איבדנו את זה, כי אתה לא יכול לצאת, בטח לא כממשלה, ככה, בכזאת שפה, בכזאת תחושה, ולשדר את זה לציבור, את החוסר לגיטימציה לבית המשפט העליון. גיל, עכשיו נשתיק את הביקורת? מה זה נשתיק את הביקורת? אני שואלת, נשתיק את הביקורת? השרים לא יכולים להתייחס כך, כמו שראש הממשלה לא יכול להתייחס כך לדברים שקורים. כי זה לא גן ילדים. ואם זה גן, אז הוא הגננת. הוא לא יכול לשדר להם את הדבר הזה. זו המציאות שזה לא גן ילדים. אם היה גן ילדים, הייתה גננת שהייתה בה... בגץ הוא לא הגננת. בגץ צריך להיות כפוף להפרדת הרשויות במדינת ישראל. לא, אבל ביבי הוא הגננת. והשרים האלה שציטטתי אותם... גם נתניהו כפוף לבית המשפט בהפרדת הרשויות, לצערי הרב. אבל הוא צריך לברך את המערכת ואת איך שהיא מתרחשת פה, ולא ההפך. לא יכול להיות שככה הם יצאו נגד... נגד הממסד, נגד עמודי התווך של המדינה. זה יכול להיות, זה לא רק שזה יכול להיות, זה החובה שלהם. כי מה שעושה בגץ, הוא הורס את הדמוקרטיה הישראלית. בזה שהוא פוגע בהפרדת רשויות. זהו, נתת. זהו. אתה לקחת שמי ממני, אתה לקחת ממני שמי. לקחתי. תודה רבה, שמי איכות. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. חזרנו. הוועדה למיגור האלימות בחברה הערבית הוקמה אתמול בכנסת. מצטרף אלינו חבר הכנסת מנסור עבאס, יושב ראש הוועדה, סגן יושב ראש הכנסת גם, נכון? שלום. נכון, שלום לך. מה אנחנו מתכננים בוועדה הזו? יש כמה ועדה על הראשונה, ועדה סופר חשובה. נכון. מה התוכניות? אין ספק, יערה, שהקמת הוועדה זה אמרה מהרשות המחוקקת, מהכנסת. שסוף סוף כולם מכירים שיש מגיפה, לא רק מגיפת קורונה, יש מגיפה שקוראים לה הפשיעה והאלימות בחברה הערבית, שעכשיו מתחילה לחצות גבולות ולעבור למשטרה, ובעתיד אנחנו מקווים שלא, אבל כנראה שהפשיעה תחצה את הגבולות של החברה הערבית לחברה בכלל. אני חושבת שזה כבר זולג, הרי כן, את ג'וארית השבוע. זולג. ולכן יש אמרה חשובה פה, כמובן שאנחנו נתחיל לפעול בכמה מישורים, אבל אנחנו, המטרה העיקרית שלנו זה לקדם את התוכנית הממשלתית למיגור הפשיעה והאלימות. ראש הממשלה בסוף השנה שעברה הקים ועדה בין משרדית, ועדת מנכ"לים, והם לקראת גיבוש המלצות. התפקיד שלנו עכשיו זה לפקח, לבקר וגם לעבוד ביחד איתה, כדי שההמלצות יהיו ישימות מצד אחד, אבל גם שיתאימו את הנסיבות של הפשיעה בחברה הערבית. תשמע, אני שומעת אותך, זה נראה כאילו יש קונצנזוס, קואליציה, אופוזיציה. אני אגיד לך... כולם רוצים את הטיפול. בדיוק. מה שאני מנסה לעשות בוועדה הזאת, ובכלל בטיפול בנושא הזה, לשים את הפוליטיקה בצד, ואת המגזרים, ואת המפלגות, ולטפל בצורה עניינית. אתמול כיבד אותנו יו"ר הכנסת בנוכחותו בוועדה, והוא אמר דברים, מילים מאוד חשובות. זאת הדרך הנכונה. הנושא הזה, קדושת חיים, כבוד האדם, אי אפשר להתנהל בצורה הזאת. אנחנו אפילו לבלום את העלייה בפשיעה לא מצליחים. למרות שהייתה תוכנית לפני 4 שנים, 1402, אבל אין הצלחה. ולכן צריך לחשב מסלול חדש, לתכנן את זה מחדש בשיתוף עם החברה הערבית ומנהיגיה, ולצאת לדרך. עכשיו הגדרנו את המסגרת, בוא נרד לפרטים. כן. למה יש אלימות כזו במגזר הערבי, בחברה הערבית? יש כל מיני סיבות, אבל סיבה עיקרית עכשיו שאנחנו מצביעים עליה זה שיש התארגנויות של קבוצות, לפעמים אומרים משפחות, משפחות פשע לכל דבר ועניין, הקבוצות האלו לוקחות את התפקיד של המדינה. בעצם הן מטילות אימה על האנשים. יש גם ממד כלכלי בנושא הזה, פרוטקשן. כאילו שהם גובים מיסים מהאנשים. הם גובים חובות, צ'קים חוזרים, צ'קים לא חוזרים. וכמובן שיש ביניהם, בין הקבוצות האלו, יש מלחמה. ולכן את שומעת על המקרה האחרון של לוד, 3 נרצחו, ולפני כן בוידליה 2. אז
יש ביניהם גם מלחמות, אבל זה לא מתמצת את הדברים. יש לנו משבר בחברה הערבית, שאנחנו יכולים להצביע על עוד גורמים של מאבק על קרקעות, של מאבק על משאבים במועצות המקומיות. אני יכול להגיד לך, לפחות 3-4 מועצות מקומיות מאז הבחירות, לפני שנתיים כמעט עד היום, אנחנו כל יום, כל שבוע, מטפלים בקטטות המוניות בין משפחות ביישובים האלו. ואני רוצה לקחת אותך לעוד נקודה. אתמול ראינו ביפו, את האלימות ביפו. גם לזה אתה מייחס, זאת אומרת, הטיפול... בשני הצדדים. בעצם, ברגע שיש לך גם משטרה שהיא לא לומדת עד עכשיו איך להתנהל ולהתנהג מול אוכלוסייה כועסת על נושא מסוים, למשל בית הקברות שם. אמנם שהייתה החלטה של בית המשפט, אבל אנשים שם, קרובי המשפחה שלהם, נמצאים בתוך האדמה עצמה. ואז לבוא ולעלות את הדחפורים לבית הקברות, בלי להתחשב ברגשות של האנשים, בזכויות שלהם, אז יש כעס. מצד שני, המשטרה מקללת את האנשים, ואני שמעתי את זה. אתם שוב מאשימים... לא, אני לא... אני מתאר... אתם שוב מאשימים את המשטרה. לא, אני... אני אקח אותך לנקודה לפני 3 שנים. אני לא בקטע הזה, יערה. אני לקח אותך לנקודה לפני 3 שנים, שאני ראיתי את התמונות, ואני הזדעזעתי ואני כעסתי גם על חברי הכנסת של הרשימה המשותפת. לפני 3 שנים בכפר קאסם הציתו ניידות משטרה, והיה שם, בכלל, כל פעם שרוצים... אחרי רצח, אחרי שנהרג אחד. כל פעם שרוצים להקים תחנת משטרה, יש נזק לתחנת משטרה, ומציטים תחנת משטרה. אני רוצה לראות את חברי הכנסת של הרשימה המשותפת, עומדים ביחד עם כל חברי הכנסת, נרעשים מהדבר הזה, ואומרים, די, עד לכאן, אנחנו לא מוכנים לסבול את זה. את יודעת, אוקיי, בסדר. בנושא הזה, אחד המטרות של הוועדה שלי, זה לבנות את האימון, מערכת אימון ושיתוף פעולה ושותפות בין המשטרה לחברה הערבית, לחברי הכנסת, בעיקר לראשי הרשויות. את יודעת מה עשיתי ברהט? היה שם נתק מוחלט בין המשטרה המקומית שם לעירייה. הייתי מוכרח להביא את הוועדה בשיא התפשטות הקורונה, להביא את הוועדה לרהט ולהביא את המשטרה ואת העירייה כדי שישבו ביחד ויתחילו לדון בסוגיות, במחלוקות שיש שם ולפעול ביחד. אז לכן אני רואה את אחד התפקידים שאני מנסה לקדם, גם כיור הוועדה וגם כוועדה, זה לפתור את התסביך הזה בקשר בין המשטרה לבין החברה הערבית. יש הרבה מוקשים שם ויש הרבה פוליטיקה, אבל אנחנו נמצא את הדרך. חבר הכנסת עודה עומד במליאת הכנסת בשבוע שעבר ומדבר על הירי באלחלק. עכשיו, הירי בנער בא למוגבלות וכולנו... כאבנו את זה ו... סיפור נורא, והיום צריך לחקור. וצריך לחקור את זה, צריך לחקור את זה, צריך לחקור מה קרה שם. עומד חבר כנסת איימן עודה ואומר לשר לביטחון פנים אמיר אוחנה, אתם רצחתם, והוא מפנה עליו אצבע מאשימה. האם אתם לא חושבים, אתם חברי הכנסת, שיש לכם אחריות לא ללבות את הכעסים בין האזרחים לבין המשטרה, ובסוף זה יוצא לאלימות? תראה, אנחנו מנהלים פה דיון מאוד נחמד, אבל אתמול הותקפו שוטרים, זרקו עליהם אבנים. אוקיי. אני דוגל בגישה הזאת. יש אחריות על המדינה, אחריות כוללת, ועל הרשויות השונות, ממשלה וכנסת ובתי המשפט, אבל גם החברה הערבית היא אחראית על גורלה, וגם מנהיגיה צריכים להתנהג בצורה אחראית. אני חושב שחבר הכנסת איימן עודה דיבר מתוך כאב, יכול להיות שאיבד שליטה במספר משפטים, אבל את הגישה הזאת אני כמובן מנסה לקדם גישה אחרת. אנחנו רוצים לתת הזדמנות למערכת יחסים חדשה בין המשטרה, במיוחד במשרד לביטחון הפנים, ובין החברה הערבית. ולכן אני בהתאם מדבר ומעביר מסרים בנושא הזה. אני מקווה שנצליח. אם נצליח להביא תוצאה, תארי לעצמך אחרי שנה, שנגיד, הנה, תראו, בלמנו את הפשיעה והאלימות בחברה הערבית, ויש שיתוף פעולה. איזה מצב, אנחנו נמצאים במצב אחר לגמרי. אז נוכל גם לטפל בצורה מאוד יעילה ומוצלחת בנושאים הרגישים שנוגעים לסוגיות של דת וגם של פוליטיקה. אבל בינתיים, כל עוד שאנחנו לא מצליחים למגר את הפשיעה, אז האזרחים מאשימים. תסתכלי מה היה בארצות הברית. גם שם מדינה דמוקרטית וליברלית וכו'. אבל ברגע שיש אלימות כלפי אזרחים,
יש תגובות מאוד... איך אפשר להשוות לארצות הברית? זה לא... אין פה שוויון בין... אז בוא נהיה דוגמה לארצות הברית ולעולם כולו. כי את הפרעות שאני ראיתי אתמול ביפו, אני לא רואה במקום אחר, וכואב לי הלב. מה, במחאות של האתיופים זה לא היה קשה? וגם כשיש פגיעה במחאות של האתיופים... בכל מקום, יערה, בכל מקום בעולם, יש את המתח הזה. נו, אל תשווה לי את כל מקום בעולם. כי הצתת ניידות והצתת תחנות משטרה, אני לא רואה בכל החברה הישראלית, צר לי. בסדר, אבל לא כל יום יש... אני, קודם כל, אנחנו מגנים כל סוג של אלימות כלפי המשטרה. שני שוטרים נורו בטירה, וגם ברמלה. שאגב, השוטרים ברבים ומגרים במגזר הערבי. אנחנו מגנים את האלימות כלפי המשטרה, ואנחנו חושבים שהמשטרה גם צריכה לדבר עם האנשים. למשל, אחרי המקרה שהיה בירושלים, והילד המסכן הזה, המשטרה הייתה צריכה לצאת, להגיד באומץ שהייתה נפלה טעות פה, אנחנו חוקרים את זה בצורה רצינית, ואף אחד לא צריך לפחד מהאמת. מה יקרה? ככה המשטרה תצליח... חבר הכנסת שעבר יהודה גליק בא לנחם והותקף שם... הייתי מעדיף שהוא קודם כל יתאם. אני לא מכיר את הפרטים, אבל תראי, ברגע שאת נכנסת למקום שיש בו כאב וזעם וכו', היה צריך לתאם, היה צריך לעשות משהו... לא נתנו, השר אוחנה רצה, לא נתנו, משה נוסבאום פרסם את זה. אוקיי, בינתיים לא נתנו, נחכה, ניתן לזה קצת, מה זה לא... זה לא חייב להיות מיד. חבר כנסת לשעבר מגיע לשם, מותקף באלימות, באמת חבר כנסת שרוצה את השלום ורוצה את ה... חוץ ממספר חברי כנסת, לא שמענו, למרות שהיה קונסנזוס, שהמקרה הזה מאוד קשה, אבל לא שמענו את הדברים שיוצאים ככה מתוך הלב ומביעים צער ומבטיחים שתהיה חקירה הוגנת ולמצות את הדין וכו' וכו'. לכן כל צד צריך לעשות את מה שמוטל עליו כדי שנוכל לבנות מערכת אימון חדשה בין המשטרה ובין האזרחים. חברים! אני רוצה להתחיל דווקא בתור איש ליכוד, בתור איש ימין, תרשה לי לברך אותך. כי זאת הגישה שחיפשנו כל כך הרבה שנים. כי תמיד אמרו לנו, אתם אשמים, אתם אשמים, אתם אשמים. וזה היה נראה כאילו הצד השני מתחמק מאיזושהי אחריות. הייתי רוצה לשאול אותך, מה הדבר הראשון שאתה עושה בתור יושב ראש הוועדה הזאת? כלומר, האם אתם הולכים לאיזה מקום מסוים, איפה הכי חמור? ודבר, השאלה בעיניי יותר חשובה. האם אי פעם תיתן גיבוי למשטרה? בוא נניח שזה יהיה הכי מוצדק בעולם. האם נשמע אותך פעם אומר את המילים, המשטרה צודקת, אני בצד שלה. אוקיי. זו שאלה לא פשוטה, אני מודע. אני מבין. קודם כל, אחד, הגישה שלי זה להגיד שיש אחריות כוללת על המדינה, על הרשויות, והחברה הערבית נושאת באחריות על גורלה, על כל דבר שקורה בחברה הערבית, אנחנו נושאים באחריות, וככה המנהיגים צריכים להתנהג. שני דברים, אני מתרכז בוועדת העבודה. אנחנו רוצים לקדם את התוכנית הממשלתית. ראש הממשלה בנימין נתניהו הבטיח שתהיה תוכנית ממשלתית מקיפה, מתוקצבת, שתטפל בנושא. זה חלק מתוכנית 922 או שאין שום חשוב? לא, זה משהו נפרד. והוא הקים ועדה בין משרדית. אנחנו עכשיו עובדים ביחד עם הוועדה כדי לקדם את ההמלצות שם שיונחו מקווים בקרוב על שולחן הממשלה. מצד שני, מחוץ לפרלמנט אני עובד כאיש שנכנס אל תוך הסכסוך החם הזה ומנסה לפשר. אמרתי את הדוגמה של רהט, היינו שם, עשינו הודנה בין שתי משפחות שיש ביניהם דם. בתורען אותו דבר אני עושה את זה, בטובה, בעוד כל מיני מקומות. אז אנחנו, יש שני דרכים שאפשר להשפיע ישירות על רמת הפשיעה. אכיפה על ידי המשטרה, וגם הפעילות החברתית של סולחה, של פיוס, זה נותן תוצאות מיידיות. אז אני עובד בשני המישורים. כמובן יש מישורים אחרים. אנחנו צריכים לעבוד עם משרד החינוך, להנחיל ערכים של כבוד אדם, של קדושת החיים, קשורי חיים וכו', עם משרד הרווחה, עם הנושא של פיתוח תשתיות ותעסוקה. היום הייתה לי ישיבה עם שר הכלכלה, ו... אנחנו זיהינו שרוב האנשים שמעורבים בפשיעה הם צעירים בין גיל 20 ל-24.
והתעסוקה שם היא 53%. ב-2012 הגענו ל-67%, הממשלה הרפיתה את הידיים, לא קדמה תוכניות, ואז חזרנו אחורה. מה יעשו עשרות אלפי הצעירים שאין להם מקום עבודה? יעבדו בפשיעה, כי הם מרוויחים. הוא קונה כלי נשק, ואז ב-500 שקל הוא הולך ויורה על הבית של יערה, וככה הם... חלילה! הייתי רוצה עוד שאלה. גילה, אתה רוצה לסיים? זה לא שקורה. אני רוצה לשאול שאלה חשובה. לא, אנחנו חייבים לסיים. אני אשלים לך, אני לא בורח מהחלק האחרון. איפה שהמשטרה תצליח ותעשה מאמץ, אני כבר עשיתי את זה, בוועדות אמרתי את זה, אני אומר מילה טובה על המשטרה, ואתה יכול לשאול אותם. ניצב למשל ג'מאל חכרוש, שהוא אחראי על המנהלת במשטרה, והם מכירים כבר את הגישה שלי ותומכים בה. אתה רוצה לסכם במשפט? אני רוצה לשאול שאלה, כי זה דבר נורא חשוב, וזה ממש תחת הכובע שלך. אני עוסק הרבה בנושא תאונות הדרכים. נכון. ואני רואה בנתונים, בסטטיסטיקה, שהמגזר הערבי, לצערי, באופן לא פרופורציונלי לחלק שלו באוכלוסייה, מככב שם באופן שלילי כמובן, הרבה מאוד נפגעים, הרבה מאוד הרוגים, הרבה מאוד צעירים, אבל גם לא רק צעירים. ובסוף, כמישהו שמכיר טוב את התחום, אני יודע שהתאונה היא התוצאה. נכון. אבל כל מה שקודם לזה, זה החינוך, כמו שאמרת, והדרך המחשבה, ההסתכלות על הכביש, וכל מה שקורה, וגם כשאנחנו נוסעים במקומות שיש שם יותר אנשים מהמגזר הערבי, אנחנו רואים את ההתנהגות על הכביש ישר. השאלה, ויכול להיות שזה לא שאלה, יכול להיות שזה פשוט משהו שאתה צריך לטפל בו, זה דבר נורא חשוב לדעתי, שצריך להכניס תחת הנושא של מיגור האלימות, כי זה לא תאונות דרכים, זה לא גזירת גורל, וזה לא כבישים. יש את זה, אנחנו נלחמנו כדי שהוועדה השנייה, ועדת הסמים ואלכוהול, גם תחיל בחלק מהנושאים שלה זה תאונות הדרכים. אתה צדקת, שיעור תאונות הדרכים בחברה הערבית כפול שלושה מהחברה הכללית. וברגע שעושים תאונות הדרכים, לא בוחרים לעשות אותה עם ערבי או עם יהודי, אתה יודע את זה. זה מאוד מצער. תאונות הדרכים, תאונות עבודה, הפתרון מתחיל בחינוך, מסתיים באכיפה ובפיקוח. ואת ה... בין שתי הנקודות האלו אנחנו גם צריכים להשלים עוד אמצעים ועוד תוכניות כדי שנצליח להשיג תוצאות. חבר הכנסת מנסור עבאס, יושב ראש הוועדה למיגור אלימות בחברה הערבית וסגן יושב ראש הכנסת, תודה רבה שהיית כאן. תודה, תודה. בהצלחה לך. בהצלחה גדולה. זה עניין משותף לכולנו. כולם צריכים לפתור באמת את העניין הזה, וועדה מאוד חשובה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. כמעט כבר התרגלנו, בגץ מבטל אתמול את חוק ההסדרה, עוד חוק שבוטל, חוק שעבר בכנסת ישראל, ובוטל אתמול בבגץ, מצטרפים אלינו. אביחי בוארון, ממפוני עמונה, צריך להגיד, חוק ההסדרה, סוג של נולד לאחר המקרה שלכם, ודוד פטר חוקר בפורום קהלת, שלום לשניכם. שלום, שלום וחיים, טוב. דוד, בוא נצלול קודם לפרטים, מה קורה פה? מה קורה עכשיו עם בגץ? עוד פעם הוא בא ושם איקס על חוק שחוקק בכנסת ישראל. אז באמת, יש בעיה אובייקטיבית מאוד מאוד גדולה. כולם מסכימים שיש בעיה, גם שופטי העליון. יש הרבה מאוד מתיישבים ביהודה ושומרון, שבעקבות מדיניות הממשלה, שאמרה להם לכו תתיישבו שם, והם התיישבו שם, חלקם הגדול עם מסמכים ועם הכל תקין, ובדיעבד, בעקבות עבודה של משרד המשפטים, מה שנקרא צוות קו כחול, לא ניכנס כרגע לכל הפרטים, הם גילו בדיעבד שיש בעיה עם הנכסים שלהם. עכשיו, צריך להבין, יש פה איזו פיקציה מאוד גדולה שאומרים לציבור, קרקעות פלסטיניות פרטיות. קודם כל, אין דבר כזה, קרקע פלסטינית פרטית, זה אוקסימורון. כן? הפלסטינים הם קולקטיב. קרקע פרטית, במובן המשפטי, יכולה להיות רק של סובייקט, רק של אדם. נכון. עכשיו בוא נשים לב, בעתירה הזאת בבגץ, בכלל אין לנו פלסטיני שאתר. אין פלסטיני אחד שמצאו שאתר במסגרת העתירה הזו. עכשיו צריך גם להבין, בסופו של דבר, מעבר לדיון המשפטי, ושוב פסילת הריבון, שוב התערבות בחקיקת הכנסת, השופטת, הנשיאה חיות, למעשה, ממש בפתח פסק הדין, אומרת שצריך לבחון את תכלית פסק הדין. ותכלית פסק הדין, המדינה הצהירה מה התכלית מבחינתה, התכלית היא לאומית, התכלית היא מדינית, התכלית, במילים שלי, ציונית. מותר להגיד את זה עדיין? תכלית ציונית. רצוי.
השופטת אומר, קודם כל היא מכנה את התכלית הזאת, תכלית מערכתית, היא לא מעיזה להוציא מדל שפתיה תכלית לאומית-מדינית, היא אומרת תכלית מערכתית לכל אורך פסק הדין, והיא בעצם אומרת, התכלית הזאת היא לא תכלית ראויה. זה דבר מזעזע, כך נאמר בפסק הדין. דבר נוסף שצריך לבחון בחוק על פי בית המשפט, אלון כאשר בוחנים בחינה חוקתית, זה האם החוק הולם את ערכיה של מדינת ישראל. השופט מלצר שם פה פצצה מתקתקת בפסק הדין, ובאמת רוב הפרשנים המשפטיים קצת פספסו את זה. יש פה פצצה מתקתקת. השופט מלצר אומר שבבחינה חוקתית של חוק, כאשר אנחנו בוחנים אם החוק הולם את הערכים של מדינת ישראל, צריך לבדוק האם הוא תואם את הדין הבינלאומי. כלומר, השליחים שלנו, הריבון, אנחנו הריבון, אני מזכיר לכם, כאשר אנחנו מחוקקים חוק במדינה דמוקרטית, החוק הזה צריך להיות כפוף למדפסת A4 של בחור נורווגי שסיים קולג', שהוא מחליט כרגע מה נוהג משפט בינלאומי. תגיד, זה בגלל שזה יהודה ושומרון או שזה לא קשור לעניין? קודם כל אנחנו רואים. כי בית המשפט, בג"ץ מתייחס ליהודה ושומרון כלא תחת, לא שייך למדינת ישראל. כלומר, החוק הישראלי מבחינתם זה עכשיו. אנחנו מתעלמים מכל מה שקשור לוועידת סן רמו, מגילת האום, כל מה שהבסיס למה שנותן לישראל את הסמכות המשפטית הבינלאומית על יהודה ושומרון. מעבר למה שאנחנו מדברים על החלת ריבונות, ותכף גם ניכנס לעניין הזה. אבל בג"ץ מתייחס ספציפית ככה ליהודה ושומרון, או באופן כללי, החוק הבינלאומי? קודם כל, אנחנו רואים גם את הפצצה הזו של מלצר, מופיעה גם בפסקי הדין קודמים, כמו בפסק הדין של מילת נשים, שהיה לאחרונה בעניין של מסתננים מחוף השנהב. אנחנו רואים את המגמה הזאת. זאת אומרת, בשורה התחתונה, נאמר את זה בצורה מאוד מאוד פשוטה, המהפכה החוקתית לא נגמרה עם אהרון ברק וחוק יסוד כבוד רק האדם. רק התחילה. זאת אומרת, בכל פסק דין אנחנו מוצאים עוד מקור שממנו השופטים שואבים כוח פיקטיבי. אז זה לא קשור ליהודה ושומרון. לפסול זה חקיקה. כללי, זה לא קשור ליהודה ושומרון. זה לחלוטין לא קשור ליהודה ושומרון. לא קשור ליהודה ושומרון. באופן כללי, בעצם מלצר, השופט מלצר אומר, העניין הזה צריך להיות כפוף. החוק הישראלי, אנחנו צריכים להיות כפופים לחוק הבינלאומי. נכון, זה מה שאומר השופט מלצר. אין לי מילים. אנחנו רוצים לדבר על, על בעצם איך נולד החוק, אנחנו זוכרים פינוי עמונה, על איך זה ישפיע עכשיו להתיישבות? ראשון צריך להזכיר, חוק ההסדרה נולד כתוצאה מהמאבק של, שהובלנו בעמונה, במטרה להסדיר את היישוב עמונה, ותמיד אמרנו כבר אז שיש אלפי בתים על קרקע פרטית, זה היה הקייס שלנו לגרור את הכנסת לוויכוח הזה ש... לא מדובר רק ב-40 משפחות, אלא מדובר באלפי משפחות, שביתם נבנה על קרקע פרטית. הרבה פעמים אותם בתים, שכונות ויישובים, נבנו על ידי המדינה, על ידי משרד השיכון. וקחי לדוגמה את היישוב אופרה, שיש בו 530 בתים שנבנו על ידי המדינה עצמה. כן. לא ביזמות פרטית כלשהי, אלא על ידי משרד השיכון ששיווק את הקרקעות שם. ואנשים באו בתום לב ורכשו את הקרקע בהונם וממונם ולקחו משכנתה על הבית הזה. זאת אומרת, זה גם עבר את כל התהליך המשפטי של הבנקים למשכנתאות. והיום, לא היום, כבר לפני כמה שנים, הם מתעוררים למציאות משפטית שהם חשופים בעצם לעתירה של גוף שמאל שאומר, הקרקע הזאת פרטית, ולכן תפנו את הבתים המחולה, שלכם. המחולה, אגב, המחולה של העתירות בדרך. לא מחולה, אני חושב שזה כמה מסעיות. כמה מסעיות. יש פה אלפי בתים. גם היועץ המשפטי לממשלה, מנדלבליט, אמר שמדובר באלפי מבנים. גם נתונים של משרד הביטחון מדברים על אלפי מבנים. עכשיו, חוק ההסדרה היה שובר הגלים האחרון בפני אותה מחולה עם עתירות, ועכשיו משעה שבית המשפט נטל או הסיר את שובר הגלים הזה, אז צפויות להיות הרבה מאוד עתירות שבעצם חושפות את האנשים לפינויים. עכשיו צריך להבין, שאלת שאלה מצוינת את דוד, האם זה קשור ליהודה ושומרון או לא. אני לא מדבר עכשיו על האג'נדה הכללית של בית המשפט העליון, מהפכה חוקתית וכל מה שנמשך מאז ומתפתח עוד ועוד. אני מדבר עכשיו רק על יהודה ושומרון. כן. אי אפשר להתעלם מזה שבית המשפט, גם בפסק הדין הזה, השופטת חיות, בעצם מבטלת אמירה של ג'וברן שאפשר להפקיע לטובת התיישבות ישראלית. הפעם היא אומרת, אי אפשר להפקיע לטובת התיישבות ישראלית, בשום פנים ואופן לא לוקחים הערבים לטובת יהודים. זה היא אומרת. אבל כל הפעילות המשפטית פה ביהודה ושומרון יושבת על השאלה המהותית, האם יהיה יישוב יהודי ביהודה ושומרון או לא. ולשאלה הזאת מתגייס בית המשפט, ויש פה פוליטיזציה של המשפט כשהוא... זה אנדרסטייטמנט פוליטיזציה. אני רוצה שנייה להבין איתך איזה נקודה, כי אתה אומר לקחת מהערבי לתת ליהודי. יש מי שכביכול אם מוצאים את בעל האדמה, אתה יודע, זה הכל בסיסמאות, כי כמו שדוד אמר, לא היו עותרים פלסטינים איש ספציפי. נניח ויש,
ונניח ויש אדם שהוא בא לאדמה, בעצם בגץ אומר, אתם אל תיתנו לו פיצוי, הוא צריך עכשיו להתמודד עם ההריסות, אם עכשיו הורסים בית באופרה, שיתמודד עם ההריסות, במקום לקבל פיצוי כספי ולחיות את חייו. יערה, הבוקר הייתי בהמונה, באיזושהי מסגרת, ואין שם אף עותר, אף ערבי שבא כתוצאה מזה שהמונה פונתה, ועושה מעשה בעלים בקרקע, ומשתמש בקרקע, זה הכל פיקטיבי. גם בהמונה היו מתוך 70 חלקות 9 עותרים, וגם בית המשפט שם אמר, אני לא מעניין אותי העתירה הספציפית והעותר הקונקרטי. מה שמעניין אותי זה שיקולי צדק טבעי, שיקולי רוחב, שיקולים של מדיניות. בעצם הוא השתמש בקייס הזה כדי לקבוע איזושהי הלכה שבנייה על קרקע פרטית צריך להסיר את כולה. מה שעשינו בחוק ההסדרה, שקבענו שאת המנגנון שחל בחוק הישראלי של בנייה ונטייה במקרקעי הזולת, בדיוק מה שאמרת, הרי מה קורה בחוק הישראלי, עוד משפט. אם יש אדם שבנה על קרקע של פלוני בבניין ששווה 1,000, על קרקע ששווה 200, בעל הקרקע יקבל לא 200 אלא 500 לצורך ההמחשה, ובלבד שלא ייווצר נזק של 1,000 לבונה, וככה שניהם יצאו נזכרים. כן. ביקשנו להכיל את החוק הזה במקרה שלנו. נכון. בית המשפט אמר, לא יהיה, יש פה משפט בינלאומי, זה לא מידתי וכו' וכו'. זאת אומרת, הוא בועט ברגל גסה בכל מנגנון משפטי שהכנסת מנסה, קצת בדומה לחוק המסתננים שהכנסת מנסה לייצר, ועכשיו, כמו שאמרנו, ניטלה ההגנה מאותם אלפי משפחות, אבל אני רוצה ברשותך עוד נקודה. אנחנו באים וכל הזמן באים בטענות לבית המשפט העליון. אני אפתיע אתכם, אין לי שום טענות לבגץ. בגץ הוא פוליטי, בגץ מוטה שמאלה, בגץ מוטה גם בפסקים של זהות יהודית, מוטה בצורה ליברלית קיצונית. הבעיה שלי היא עם הפוליטיקאים הישראלים, עם שלוחנו. הם אלה שהיו צריכים מזמן לאחוז את השור בקרנב ולחוקק את פסקת ההתגברות, וזה אולי יהיה הפתרון היחיד גם למקרה הזה של הסדרת אלפי בתים ביהודה ושומרון, וגם לעוד הרבה מאוד מקרים, תגיד, כמו חוק המסתננים שהזכרנו. תגיד, אתה בעד החלת הריבונות בתוכנית רם? אני באופן כללי בעד החלת הריבונות, אבל במקרה הזה, זאת אומרת, איך שהיא היום, היא קשה מאוד. למה? כיוון שהיא הופכת את היישובים ביהודה ושומרון לטבעות חנק. כן, אוקיי, אתה בקיצור, הייתי צריכה לשים אותך בתבנית, סליחה, אבל הייתי צריכה לשים אותך בתבנית של האג'נדה, אם זה הולך עם אלי שבירו, עם ישראל גנץ ושלמה נאמן. עזבי את התבנית שנייה, עזבי את התבנית שנייה. כולם מבינים שחייבים להכניס שיפורים לתוכנית הזאת. זאת אומרת, אם ייכנסו שיפורים של רצף טריטוריאלי, של שטחים, רצועות ביטחון או רצועות עתודות קרקע מסביב ליישובים, ועוד כמה וכמה דברים, אז התוכנית הזאת בוודאי שהיא טובה. נכון לעכשיו, היא חונקת. טוב, בוא נענה באמת על העניין הזה. תוכנית טראמפ, קשור, לא קשור לכל ביטול חוק ההסדרה, יסייע, לא יסייע? קודם כל, יש פה בעיה כללית, אנחנו לא בדיוק יודעים עד הסוף בציבור את כל פרטי תוכנית טראמפ. עדיין, אנחנו לא יודעים... אני לא נכנס לפרטים, אני לא נכנס לפרטים. החוק הישראלי באופן כללי... אני לא מכיל הריבונות, אולי נתניהו יכיל, אני לא... החוק הישראלי, אם הוא יוכל על היישובים הללו, הוא בהחלט יכול לספק הרבה מאוד פתרונות, כמו תקנת השוק שאביחי ציין, וגם פתרונות נוספים. אנחנו רואים הרבה מאוד אזורים בארץ, במיוחד בשנות ה-50, שהיו הפקעות לצורכי בניית יישובים יהודים. אני רוצה לומר עוד מילה בקשר למה שאביחי אמר, והדרישה מנבחרי הציבור. החוק לא בוטל עכשיו. למעשה לפני 3 שנים יצא צו ביניים, פעם הראשונה במדינת ישראל, שהקפיא את החוק. עכשיו בוא נשים לב, שופט בדן יחיד, אפילו לא הרכב, בהינף קולמוס, מבטל חקיקה של כנסת בצו ביניים. עכשיו מי ביקש את הצו הזה? אביחי מנדלבליט, היועץ המשפטי לממשלה. היועץ המשפטי לממשלה, בפעם הראשונה בהיסטוריה של מדינת ישראל, ואני לא מכיר לזה מקבילה במערב, יועץ משפטי לממשלה מתייצב בבית המשפט לחוקה של אותה מדינה, וטוען נגד חוק. עכשיו, אם אתה לא רוצה לייצג, אל תייצג. אבל מה זה לטעון כנגד חוק? באיזה כובע אתה מגיע? אתה רשות רביעית? אתה ריבון? אני לא מבין את האינסטנציה. הוא רואה את עצמו רשות רביעית. חבר'ה, תגובות קצרות שלכם. כן, הייתי רוצה לשאול אותך. אבל ממש בקצרה אנחנו... נותנים לכם פה עולם ומלואו. דבר שחלמנו עליו, החלת ריבונות. חכה, אופיר סופר, תכף ייכנס, חבר הכנסת סופר. מה יקרה אם ביידן יעלה? כלומר, עד כמה תסתכלו אחורה עם צער רב, כמו שהסתכלנו אחורה על הסכמי אוסלו, כתוצאה מהמדיניות השערורייתית של להפיל את שמיר ב-92 ואת נתניהו ב-99. אני חייב להגיד לך משהו וגם לאנשי ערוץ 20. אני אענה לך בצורה קצת סיבובית ברשותך. נכון לעכשיו נערך מסע ומתן. המסע ומתן קורה פה באולפני הטלוויזיה, הוא קורה בחדר הסגור, הוא קורה באוויר הפתוח. במקום שאתה תקשה על ראש הממשלה ועל הפוליטיקאים שההסכם הזה מכניס עשרות יישובים, תקשיב לי, עשרות יישובים לטבעות חנק,
אתה עכשיו מצדד בהסכם, עזוב את ההסכם עכשיו, עזוב את התוכנית, תשפר עמדות עכשיו. תמיד תיקח יותר ימינה. עכשיו אתה על 30%, המסע ומתן נערך, הוא לא נגמר עד שהוא לא נגמר. אנחנו לא רוצים 30%. אביחי, אני בטוח, אביחי, אתה יודע שבסוף אתה יכול להישאר עם כלום ביד, כלום ושום דבר. לא נשאר, רבותיי. עברנו פה את דברת, יערה, תן לי להשלים. עשיתם עבודה נהדרת עבור המדינה הזו. תן לי להשלים. תן לי, בן גוריון מאוד, בסדר? אני מאוד מאוד פרגמטי. דווקא בראייה פרגמטית אנחנו עכשיו במסע ומתן. כל המחנה הלאומי צריך להגיד, זה לא טוב, זה לא מספיק. אנחנו רוצים יותר מ-30%, כי מה שקורה זה, ואני נמצא בשטח, המערכות הישראליות, אני מדבר על מינהל האזרחי, אני מדבר על מתאם פעולות צהל בשטחים, כל המערכת עובדת באופן שברגע שאתה כונס ל-30%, ב-70% זה המדינה הפלסטינית. לצערי? אל תגיד לצערי. אנחנו יכולים לצאת... אתם מפספסים הזדמנות? אנחנו... לא מפספסים. אדירה. עוד נקודה. טראמפ חייב את הריבונות הזאת הישראלית לאבנגליסטים, כי רוצה לעבור את הבחירות. אם אנחנו היינו חכמים... אם אנחנו היינו חכמים, היינו לוחצים עכשיו על טראמפ, דרך האבנגליסטים, שישפר את התוכנית. בסופו של דבר, טראמפ הולך לביבי ואומר לו, אני חייב את התוכנית הזאת, תעשה אותה. יש לחץ. והוא היה נותן אותה. ומעניין את הסבתא שלו, אם זה יהיה ב-30% או ב-50%. אתם רק שלא יחשבו, רק שלא יחשבו. אנחנו לא נפספס. אנחנו לא נפספס את זה. השאלה אם זה יהיה ב-30 או ב-60. זה תלוי בך. רק שלא יחשבו בסוף שאנשי ערוץ 20 שותפים למסע ומתן או משהו כזה. וגם אני אגיד לך עוד דבר, שנייה אני אגיד לך עוד דבר, יש פה פלורליזם מלא. כל מי שיושב באולפנים האלה יש לו פלורליזם מלא, כל אחד יש לו את דעתו, ואנחנו לא מתביישים לומר אותה. ואגב, הדיון הזה בתוך הימין, אני חושבת שהוא פורב אותו והביקורת נכונה, ועדיין אני אגיד לך שלדעתי, אתם עושים טעות. אנחנו, תודה. אנחנו רואים שאנחנו רוצים, רק תשפרו את התנאים. תודה, אביחי בוארון. תודה, דוד פטר קהלת. אנחנו נמשיך לעקוב, וגם עמונה ירד מסדר היום מהסיבות הידועות, אבל חוק ההסדרה הוא חוק סופר חשוב שבוטל, ואנחנו צריכים להבין למה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים עם חבר הכנסת אופיר סופר. ממשיכים לעסוק בביטול חוק ההסדרה בבגץ אתמול. שלום לחבר הכנסת אופיר סופר, ימינה. שלום. מה נשמע? איך אתם מרגישים נוכח ביטול החוק? מדהים, כאילו, הגעתי היום לכנסת. אתה יודע, את מחכים הרבה זמן לעבוד, ואז אתה אומר, בשביל מה לחוקק חוקים? טוב. כאילו... אפשר לסגור. כן, כן, אני עכשיו, זה לא תגיד, לא נראה לי שזה רק המוטיבציה שלי, נראה לי מוטיבציה חוצה כנסת. אז מה? מה עושים? בשביל מה לחוקק חוקים? יש את הבג"ץ שמנהל אותנו, הוא מחוקק, הוא עושה הכל, הוא מחליט מתי הוא פוסל את החוק, הוא מחכה שיהיה רוב, ואז הוא פוסל את החוק כמו שצריך. אז זהו. אז מה עושים? מה? בוא נגיד ככה, אתה מהאופוזיציה, אז אתה רגוע, אתה אומר, טוב, נו, זה לא עליי הסיפור הזה, למרות שכואב לנו על ביטול החוק, לא, לא רגוע בכלל, הרי חוק ההסדרה, הייתה לנו קואליציה 91. נכון. שני מנדטים של האיחוד הלאומי היינו שם, נכון? היה חבר כנסת אחד שהאמין בדבר הזה שקראו לו בצלאל סמוטריץ', הוא אמר, זה חוק ההסדרה. הוא משך את כל המפה ימינה, שכנע את כל הח"כים, כמעט את כולם, היו גורמים בכירים בממשלה שכנראה לא תמכו בזה. אני חושבת שגם, אני חושבת שעצם העובדה של פינוי הבתים, כן. אבל בצלאל סמוטריץ' משך את כל המערכת ימינה. היום אין בקואליציה הזאת מישהו שימשוך את המערכת הזאת ימינה. עכשיו, זה לא קרה סתם, לא רצו אותנו. מה, הליכוד לא ימין, בקיצור? אני לא אמרתי. אופיר, אתה אומר דברים שהם בעלי לא נכון. לא, אני אגיד לך, אני נכנסתי לכאן לפני חצי שעה, כאילו בדרך לכאן, ככה ישבנו, וזה אומר לי, העוזר שלי, תקשיב, שלום ירושלמי מפרסם את תוכנית הגושים, הוא אומר שזו תוכנית טראמפ, גוש עציון, אריאל, וזה. ועכשיו אריאל קאנה מאשים את מועצת יש"ע בהתנגדות לזה. חבר'ה, אנחנו התנגדנו תמיד לתוכנית הגושים, כאילו מה לא ברור? אתם תמכתם בתוכנית טראמפ. אנחנו התנגדנו, תכף אני אגיד מה אמרנו, אנחנו התנגדנו תמיד לתוכנית הגושים. עכשיו, זה הבשורה שאתם רוצים לבוא להביא? הליכוד. כלומר, מבחינתכם... אני מת על המנגינה, אני מת על הסלוגן, אבל חבר'ה... מבחינתכם, יערה תרשי לי. בבקשה. לא, זה מה שקורה, אתה מבין? תוכנית המאה, אתם מורידים אותה מסדר היום, אתם מפספסים הזדמנות היסטורית, אתם... לא, אבל רגע, לפני זה מדבר פה על משהו אחר. אתה...
אני מדבר על מה? לא, הלכתי לעיקר. דברתי על תוכנית הגושים, אתה רוצה לדבר על הגושים? כן, אני רוצה לדבר על העיקר, אני רוצה לדבר על תוכנית. אבל אני לא יודעת, תראה, אני לא מזלזל דף עיתונאי, ויש המון פרסומים. אז את אומרת שזה לא... אבל אני לא יודעת, אני לא יודעת. לא, אני בעד קונצנזוס, אני אומר לכם לבקעת הירדן. אני מכירה אמירות של ראש הממשלה שהוא אומר, אנחנו הולכים עם תוכנית טראמפ ומכילים ריבונות. בקעת הירדן מעלה אדומים, זו תוכנית שלא מסרטטת שום מפה. היא אומרת, חבר'ה, פה אנחנו מכילים ריבונות, מה כאן? בסדר, פה הכל פתוח. לא, אנחנו לא עכשיו נסרטט איפה, איך, את יודעת, היה אתמול ניסיון פיגוע באיתמר. נכון? אתמול זה היה ניסיון פיגוע באיתמר. היה 18 שנה לפיגוע ההוא. ואני אמרתי, וואלה, הנה, נצרים התחיל, כאילו, אירוע של נצרים התחיל. אבל אירועים האלה היו לפני תוכנית המאה, כלומר, מה הנצרים התחיל? למה? אנחנו נראה את המוטיבציה הולכת ועולה, ככל שנדבר על... אופיר, אם הייתם היום בקואליציה... ככל שנדבר... לא רצו אותנו בקואליציה. זה לא נכון. לא רצו אותנו בקואליציה. רגע, אלי, שנייה. אמרו לנו, חבר'ה, בואו, יש לנו תוכנית המאה, תיכנסו לקואליציה. אופיר, אם הייתם בקואליציה, בפועל עשו משהו אחר. כנראה זו שיטה בליכוד. להגיד, רוצים אתכם בקואליציה, להראות לכם את הדרך החוצה. להגיד ריבונות, לעשות דוסה. כנראה שזו שיטה בליכוד. להגיד א', לעשות ב'. אם הייתם בקואליציה... נדיבות מאוד. רגע, אלי, כשמדברים כולם, המאזינים לא מבינים. אם הייתם היום בקואליציה, הרי הייתם מסכימים לתוכנית הזאת, כמו שהסכמתם. לא נכון. לפני... לא נכון. כשפורסמה התוכנית, הסכמתם לך? לא נכון. אני אומר, כשפורסמה, קודם כל, אתה יודע, היה אחלה קמפיין, היה אחלה השקה, אחלה פה, אחלה שם. דובר, פעימה ראשונה, החלת ריבונות על הבקעה. כן. נכון? זה מה שנאמר באותו ערב. נכון. וקיבלנו מסרים מצד אחד של הבית הלבן, לא אני אישית, אתה יודעת, כל מי שהיה וזה, קיבלנו מסרים, הרי לא, זה לא רק אנחנו, זה גם מועצת ישע, הם גם מועצת ישע, לדעתי, רוב ראשי רשויות ישע הם אנשי ליכוד בכלל. הם גם כאילו, נו, הם גם חלק מהזה? אם אתה שואל, אתה רוצה לשאול אותי באופן אישי? לא. אני חושבת שלצערי, אנשי המועצות, לא כולם אגב, מה שנקרא, נמשכו על יד הימינה לקמפיין פוליטי שגוי. אבל את רואה שהסיפור הוא אחרת. ואז דיברו על... אגב, הם לא ואז דיברו על החלת ריבונות על בקעת הירדן תוך שלושה ימים. ואז התחיל מסמוס, והיה את הפרסה, ואנחנו מכירים את זה שיש שני כוחות בבית הלבן כרגע, שאחד בכלל מחזיק בעמדה אחרת לגמרי, בסדר? ואחד מחזיק בעמדה. אתה מסכים איתי שיש... עכשיו, חבר'ה, כאילו, יש סיפור, לא יודע אם אמרתי, נראה לי שאמרתי את זה פה, על הקפה של יוני נתניהו, על הקפה המלוח. לא מכירה. יש במכתבי יוני. כן. הוא מספר שהוא נכנס לסרט, הסרט היה דפוק, יצא. כאילו, רבק, תשאר, תראה את הסרט, תהנה ממנו. קראתי את זה בתור ילד, זוכר את זה היום. טוב. אז אומר, זה כמו להיכנס לבית קפה, והקפה מלוח, ולשתות אותו. הבטיחו לנו ריבונות, קיבלנו תוכנית הגושים, אז מה אתה רוצה שאני אשתה? לא קיבלנו תוכנית הגושים. שיצרתם בעד. אופיר, רגע, שנייה. לא, לא הגושים, הבלונים... הבלונים שיחנקו. תראה. בסדר? לא משנה איך תקראי לזה. אני מעריכה אתכם כל כך, ואני לא יכולה עם העיוות הזה שאתם עושים. אתה יודע, מצד אחד אני שומעת את בצלאל סמוטריץ', חבר הכנסת סמוטריץ', שמדבר על שנייה, על מדינה פלסטינית. ואני שומעת חברת הכנסת אילת שקד בראיון בישראל היום שאומרת, אם תוכנית המאה, אם אנחנו צריכים את תוכנית המאה, אז שישאר ככה, נמתין עוד 50 שנה, המתנו עד היום, בינתיים אנחנו בונים. כל אחד מנסה לקחת את זה למקום אחר, וזה פשוט לא נכון. דיברתי עם חבר יקר, אמרתי לו, תסביר לי, איש ימין, מרקע מכובד. אמרתי לו, תסביר לי למה אתה תומך בתוכנית המאה, בסדר? הוא אמר לי, תקשיב, בסוף הוא אמר לי, אבל בינינו, הרי תוכנית המאה הזאת זה כמעט כמו אוסלו. אבל לא יהיה החצי השני. זה הפוך מאוסלו. טוב, אני, הוא אמר לי, אבל זה מה שהוא אמר. כנראה ששמעתי ממנו את אותם דברים. אני רוצה לשאול אותך שאלה. האם יכולים כרגע ימינה להיות קואליציה ביחד עם גורמי הימין, ולהגיד, אנחנו מנסים למצוא פתרון לחוק ההסדרה שבוטל אתמול, כי התחלנו בזה, עשתינו ל... פסקת ההתגברות. יש איזשהו התכנות לדבר כזה? אנחנו נגיש את פסקת ההתגברות, אבל אתה יודעת, יש את התפקיד של אלה שמדברים ויש את אלה שעושים. נתתי דוגמה לבצלאל, אחד עם הילד, הובילו, דחפו את הכל. זה המבחן עכשיו. אנחנו יכולים לשבת, כל החברי כנסת, להגיד, אנחנו באים לחוקק, תקשיב למה שגיל אומר, הוא צודק. דקה, אני רק אסיים את המשפט. אנחנו יודעים מה זה חקיקה דקלרטיבית. אפשר להגיד, אנחנו נחוקק, ואפשר לעשות את זה. עכשיו, הקואליציה היא מורכבת, אני יודע שהיא מורכבת, אבל בסדר, בשביל זה בנו... שר המשפטים, ניסנקורן, הוא חדש, הוא עוד לא יודע אפילו איפה, לאן הולכים שם. הוא כבר הספיק להתנגד לפסקת ההתגברות. לא משנה, אבל מה שאני אומר זה שמי שעשה כל מה שהיה ארבעה כחול לבן אש. זה הילד שקד. מי שהייתה אחראית על משרד המשפטים. עשה לנו ממשלה פריטטית. זה לא ויכוח. היא הייתה שרת המשפטים.
כן, והיא עשתה את כל המהלכים שהיא עשתה, ובאמת היא הייתה מאוד מאוד אקטיבית, ומינתה שופטים, ועשתה שם שינוי, ועשתה אפילו מהפכה, והתראיינה על זה בסוף, על המהפכה שהיא עושה. ובסוף אתה בא ופותח את הדברים בביקורת, לא על בג"ץ. אנחנו לא אמרנו שאנחנו מסיים, שימין בשלטון כבר 10 שנים, כמה זמן נתניהו כבר בשלטון? מה זה קשור לנו? כאילו, מה, לא הבנת. לא, כי הביקורת שלך, בוא, צריך להגיד, יש דבר אחד שאנחנו שותפים. יש פה DNA מאוד חזק של שמאל. יש DNA מאוד חזק של שמאל, שצריך לדעת לטפל בו ולהזיז. וכשדברים הוקמו ב-DNA מאוד קשה, אז צריך לדעת לעשות את זה בצורה חזקה וקשה. אבל זה לא יקרה בצורה רכרוכית. אתה מדבר על בג"ץ. בג"ץ לא, אני מדבר על כל ה... אני רוצה לשאול. אלי, בבקשה. כן, אני רוצה לשאול אותך על תוכנית המאה. תגיד, מה אתם חושבים? ב-92 הפלתם ממשלת ימין, ואני אומר אתם, כי זה היה המין העמוק שהפיל את שמיר, שהיה איש ארץ ישראל השלמה, שהגן בגופו על ארץ ישראל. ב-92 הפלתם את נתניהו בגלל ועידת וואי. עכשיו שים לב, ב-92 שהפלתם את שמיר, קיבלנו את אוסלו, נתניהו נאלץ להתמודד עם מאורעות אוסלו, בלם את אוסלו. מה אתם מצפים? למה בלם? הוא לא ביטל מעולם את אוסלו? לא, הוא בלם את מה שהוא עשה. מה זאת אומרת נאלץ להתמודד עם מאורעות אוסלו, בלם את אוסלו? אני אגיד לך מה. כשנתניהו, לפני שהוא התמודד ב-96, הוא אמר, אני לא בעד אוסלו, אבל אני אכבד את זה, כי יש את עקרון רצון. ואז מה קרה? כי הוא מבין את החשיבות של זה, את התאום הביטחוני. אני אספר לך מה קרה, אני הייתי שם, אחי, אני אספר לך, לא, אני אספר לך מה קרה. היה אירוע עם עקרון ההדדיות, זה מה שהוא יצר. הוא בלם את אוסלו, את הצורה שהוא ראייתית. אני אגיד לך, לא, אני אשלים את השאלה. ואז הוא הלך לוואי בשביל לבלום את אוסלו, ומה שעשה הימין, הוא הפיל אותו. עכשיו, מה שאתם עושים היום... תן לי רגע, תן לי שנייה אחת, לא, אבל אתה מעוות מציאות, בסדר? אני לא מעוות, אני אגיד לך עובדות. נתניהו ב-96, לא, עובדות. התפוצץ לאוסלו בפנים, הלך להסכם חברון, נכון? הוא בלם את ההסכם. הלך להסכם חברון, נכון? בוא, אני אעשה את זה אחרת. עזוב, חומת מגן ריסקה את אוסלו? אני אעשה את זה אחרת. חומת מגן ריסקה את אוסלו? רגע, סליחה. חומת מגן ריסקה את אוסלו? שנתיים אחר כך, אמרת, היית בצבא, אני הייתי שם, בסדר? שנתיים, יום-יום, מעצרים בשכם. ריסקה את אוסלו, נגמר, היה כיסוח דשא, לא נשאר מחבלים. שנתיים אחר, כאילו כמה שנים אחר כך גמרנו, מנגנונים, טטטם, הכל אוסלו. עכשיו, אני אומר, אבל... כשאני שמעתי איך שר הביטחון החדש מדבר, אמרתי לחבר, וואו, זה עושה לי דז'בו של 90, של 2000, זה עושה לי כאב בטן אש, וזו התחושה עכשיו. זו התחושה, אבל אתה מודע לזה, אתה מודע לזה שאתה מפספס הזדמנות היסטורית? חבר'ה, אתם, תקשיב, לא, לא, ביידן יעלה לשלטון. צריך להגיד דבר אחד אמיתי, שהליכוד מנצל את זה, שהאלטרנטיבה של ימינה זה רק ימינה, ולכן הוא מתנהג, הוא מרשה לעצמו לעשות מה שהוא רוצה. מה זאת אומרת? לא, לא, לא. ככה, כי אנחנו הרי לא נלך עם בני גנץ. לא תקבלו ימין. אז הוא יכול לבלבל את המוח כל הזמן. רגע, אופיר, מה אתה... הוא יכול לבלבל את המוח כל הזמן. לא תקבלו ימין. אנחנו נצטרך כביכול להצדיק את זכות הקיום שלנו. אבל בוא, בינתיים מי שדפק את העסק היסטורית, זה, אתה יודע מי דפק? חבר הכנסת סופר, מי החזיר, מי מסר את הליכוד, מי מסר את הליכוד? לא, כי אל תדבר צביעות. תגיד לי, יש לי צחי הנגבי, תגיד לי, יש לי כל מיני דברים אחרים. תגיד לי, יש לי בני בגין. יש לי מציאות. בסדר, תגיד לי, יש לי מציאות. בוא נסתכל. תגיד לי, אין בעיה. אבל אם אתה רוצה אותי חלק מהמציאות, תכניס אותי פנימה, תן לי את הכוח, אני אעשה את הבעיות. בוא נשאל אותך את השאלה הבאה. תן לי, אני לא אמרתי, התפקיד שלנו זה להיות חלק מהמציאות. אבל once החלטת שאתה לא רוצה ימין, אז אין חלק מהמציאות. תקשיב, אני מעוות. אתה כל יום פה מספר מה שאתה רוצה, אני מעוות. אבל בוא נשאל אותך את השאלה הבאה. שמיר הלך אחרונה לסיום. סליחה, שמיר הלך לוועידת מדריד, אתם הפלתם אותו. עובדה או לא עובדה? שמיר, תקשיב. חבר'ה, קודם כל אתם זה... בסדר, הימין, זה עמוק. שמיר באמת היה בסדר, אבל אל תספר לי סיפורים אחרים. אבל הפילו אותו. חבר הכנסת סופר, שנייה, אלי, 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 אתה מבלבל. חבר הכנסת סופר. אחי, זה לא. בשורה התחתונה, בשורה התחתונה. יש פה קמפיין אדיר. אגב, למה בנט, חבר הכנסת בנט לא מדבר? יש סיבה מיוחדת? לא יודע, לא מדבר, לא מדבר, תשאלי אותו. אני אשאל אותו בהזדמנות. לא שומעים את קולו, פשוט שמעתי סמוטריץ', שמעתי שקד, לא שמעתי אותו. בשורה התחתונה, אתם בעצם מוכנים, ואני אומרת את זה חד משמעית. אנחנו בעד החלת ריבונות, אנחנו נגד מדינה פלסטינית. תוותרו על התוכנית הזאת. אנחנו בעד ריבונות נגד מדינה פלסטינית, שמישהו יבוא יום אחד, יעשה מסיבת עיתונאים אחת. היו הרבה בעד. אתם אומרים לטראמפ, מסיבת... אנחנו לא רוצים, לא צריכים. וואו. יש תוכנית אחת. מסיבת עיתונאים אחת, כן? שיגיד, חבר'ה, זו התוכנית, אלה עקרונות. אני מקבל את זה, את יודעת מה? הייתי בטוח עד עכשיו שהוא מנסה להרבב את בני גנץ, ולכן הוא מורח, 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 מורח. עכשיו אני קולט כבר שאנחנו שנה ומשהו בצד של המעורבבים. אז מה את רוצה? זאת שערוריה מה שאתה מתאר.
חברים... שערוריה מה שאתה מתאר, כי הוא לא מערבב אף אחד, הוא מנסה לעשות אותו ביותר במדינת ישראל. אני מוכן מחר בבוקר לחתום עוד פעם הסכם חתימת נאמנות, שיעבירו לי זה, אני אעביר חתימה דיגיטלית, מה שתריך. חבר הכנסת סופר. בסדר? שיגיד לי שהוא מכיל ריבונות ושהוא נגד מדינה פלסטינית. אנחנו צריכים לסיים את הדיון הזה, אבל אני אגיד לך ברמה האישית, האמירות האלה של מערבב, ומסע רמייה, ששמעתי בתקשורת... אני אמרתי, לא אמרתי מערבב, אמרתי אני מצד של המרובבים. מרובבים, בסדר? ומסע רמייה ששמעתי בימים האחרונים גם. איזה? שמעתי את המילה, לא מפוליטיקאים, בתוך הימין, אנשים אחרים. אני תקשיב רגע, שנייה. לא מפוליטיקאים ולא מימינה, אתה יודע מה, אני אשים את העברה, לא שמעתי את זה מימינה. ירן, חשבתי שזה, אני, את, אל תכניסי לי דברים אחרים, לא מדברר אף אחד, דברר את עצמי בקושי. צודק, צודק, צודק. כל האמירות האלה בסוף פוגעות בסופו של דבר, לדעתי, באותם אנשים ששייכים בסוף, הליכוד רוצה אחרת ושייכים לציונות הדתית, בסוף זה פוגע בהם, זו דעתי, כי הליכוד שתומך בתוכנית הזאת... בואו, שנייה אחת, תפסיקו להגיד, אני באמת, אני בקטע של, די, ציונות דתית, לא ציונות דתית, רוב עם ישראל רוצה ריבונות. מה לעשות? תקשיבי, רוב עם ישראל רוצה ריבונות. רוצה ריבונות, אני לא יודע איפה שאני גר, יש כאלה ויש כאלה רוצים ריבונות. אגב, הריבונות על הבקעה, רוצים אפילו השמאלנים מכחול לבן, רוצים ריבונות. בוא נעשה משהו, בוא נעשה את זה בצורה רצינית. למה צריך להכניס אותנו לגושים ולכל הקשקושים האלה? אתה יודע שזו צורה רצינית? אני הכי רציני שבעולם. אתה יודע שזו צורה רצינית? ואתם מדברים על מדינה פלסטינית, ואומרים לי אנשי ישע, נתניהו רוצה להקים מדינה פלסטינית, אתה יודע מה, אני לא מבינה מאיפה מביאים את הדבר הזה? זה פשוט אני מזכיר לך. נס גלוי שהגענו לרגע הזה, וקשה טוב. אני רוצה שהוא יציג את היכולות. טוב, יאללה, חבר הכנסת אופיר סופר, תודה רבה שהגעת. לא הספקנו לדבר על הפרוד, ועשית דבר חשוב בשבוע. אשמח להצביע, כן, בעד החלת הריבונות, יותר מאשמח. אם אני צריך להצעיר על זה, אם אני צריך חתימת נאמנות לריבונות, אז תעבירו לנו, אנחנו נחתום על זה בדיגיטל. מעולה. חבר הכנסת אופיר סופר, ימינה, תודה רבה שהיית איתנו. גיל ביילין, תודה רבה. תודה רבה. אלי חזן, ברוך לשם משפחה. אלי חזן, תודה רבה. תודה. אנחנו מיד חוזרים, השעה השנייה שלנו. חזרנו, מצטרפת אלינו דינה דיין. שלום. The one and only. מה נשמע? מה העניינים? תשמעי, יש לנו המון על מה לדבר. נכון. אמיר, חבר הכנסת, השר אמיר פרץ נעם היום במליאה בקשר למפעל פיניציה, ואנחנו נדבר על זה. ואנחנו נדבר גם על השירות הלאומי ועל מה שקורה שם, יש המון, המון בעיות בגלל הקורונה. נעסוק בהכל. אני רוצה לפתוח איתך דווקא בעניינים, היה פה עכשיו דיון סוער בנוגע לתוכנית המאה, תוכנית טראמפ, ואני רוצה לשאול אותך דווקא על העניין הזה. מה נשמע? איפה גנץ? מה דעתו? טוב, אז הדבר הזה שנקרא גנץ הולך ומתבהר שזה סוג של, כמו שידידי אלדד יניב קורא לו, חושם. וסביבו יש גם חבורה... את יודעת שאנשים צעירים בגילי לא כל כך סגורים על השפה, אני מכירה, אבל את יודעת, זה כאילו... זה כאילו של פעם לגמרי, אבל זה בדיוק כאילו התיאור המדויק של הדבר הזה. הבן אדם לא ראה את המפות, מסתבר. נכון. הוא שר הביטחון והוא לא ראה את המפות, מסתבר, ואנחנו לא בדיוק איפה הוא, לא יודעים איפה הוא מונח בסוגיה, ואנחנו חושבים... אנחנו חושבים שהוא הלך לאיבוד שם איפשהו, בתוך משרד הביטחון. נעלם, התעדה, תראי, מתחשם. יש פה עניין שכל מדינת ישראל סוערת לגביו. נכון. אני חושבת שלכל פלוני אלמוני יש עמדה... כל אחד יש לו דעה. לגבי נכון? תוכנית המאה, דיון סוער מתקיים פה, בין ימין לימין, בין ימין לשמאל. הם לא שם. מדובר בבן אדם שהתמודד לראש ממשלה, שהוא ראש ממשלה חליפי. אני רוצה לשמוע. ירון, מה הוא חושב? הבן אדם הזה... אפשר לראות הציוץ של ריקלין? הוא שר הביטחון שלנו. יש לצידו את שר החוץ שלנו. תראי מה כותב ידידי שמעון ריקלין. בעקבות דיון עם אלדד יניב, שטען שלא מרים את המפות לגנץ ואשכנזי, שימו לב, ניסו להראות להם, ובעיקר לקיים דיון על התוכנית, ולהבין למה הם מסכימים, למה הם מסכימים ולמה הם מתנגדים. עד לרגע זה, גנץ ואשכנזי, מסרבים לומר מה דעתם על התוכנית או לראות את המפות. זה מדהים, פשוט לא יאמן. אני אומרת לך שהדברים שנכתבו, הכל ברזל. הם באמת לא רוצו לראות את המפות. ברור לי ששימון מדבר פה, יודע בדיוק על מה הוא אומר, וברור לי שהם לא רצו לראות את המפות, וזה פשוט לא יאמן הדבר הזה. לא יאמן. אין עמדה,
אין תפיסה. תראי, אני בניגוד לאחרים, עוד לא התגבשתי לגמרי, כי גם לא ראיתי את המפות, אבל יש פה באמת סוגיה שהיא הולכת להיות סוגיה בוערת בחודש חודשיים הקרובים. היא כנראה גם תהיה סוגיה ביטחונית בוערת. ושר הביטחון שלנו עם ההליקופטר, חוגג יום הולדת, מסתובב לו מפה לשם, כלם פאדי, אין כלום, אני לא מצליחה להבין את זה. עכשיו יש לי ביקורת כלפי השמאל הישראלי. שוט. כי השמאל הישראלי בחר באיש הזה, ואני לא, אני לא יכולה להתעלם מכמות המנדטים, מעל 30 מנדטים, בכל מערכות הבחירות מעל 30 כן, מנדטים. כן. אני לא מתעלמת, אני אומרת, אוקיי, יש פה מסה גדולה שהצביעה לו, אני מעריכה אותם, לא לפעמים כמו שקורה הפוך שבזים לליכוד, כן, אני מעריכה כן. את האנשים שהצביעו, ואני חושבת שזה מחשיבה ועומק. אז איך זה יכול להיות? את אומרת גם, א', מה קורה, וב', איפה הטענות? חוץ מעמדת יניב שאני שומעת אותו ואותך, איפה הטענות של אנשי השמאל שיגידו, רגע, אנחנו בחרנו באיש הזה? קודם כל אין טענות, ואני גם אסביר למה. כי עם כל הערכה והכבוד שיש לך לאנשי השמאל, השמאל הישראלי בשלוש השנים האחרונות מרוכז סביב סוגיה אחת בלבד, והסוגיה הזאת היא כן ביבי או לא ביבי. חוץ מזה, כלום, אין כלום. שום עניין חברתי, שום עניין קהילתי, שום תפיסה ביטחונית, שום תפיסה מדינית, כלום. חשבון נפש. כלום. שום חשבון נפש. כלום. זה סוג, תראי, אני גם חושבת שבאיזשהו מקום, השמאל הישראלי נמצא כרגע באיזשהו הלם מוחלט. זו התחושה שלי, אנשים פשוט בהלם. הם היו בטופ של הטופ, זה את נורא מבסוטית. לא, תקשיבי, זה מציאות ואני רואה אותה בכל מקום. אני רוצה לקיים, ישב פה גיל ביילין ואת יושבת פה, וגיל ביילין הוא היה, הוא עדיין איש מפלגת העבודה. נכון, שמאל מתון. לא, איש מפלגת העבודה, התמודד בפריימריז. שמאל מתון, נכון. ואמרתי לו גם לפני השידור, אני רוצה לקיים איתכם דיון, אני רוצה להבין בריאליזציה, איך אנחנו יכולים, איך מתיישבים הדברים, והרבה פעמים אנחנו מסכימות. ברגע זה, אין לך עם מי לדבר. זה פשוט ככה, ולראיה תראי מה שקורה. ואני חושבת שזו טעות נוראית, ותשימי לב, אלדד יניב באמת הוציא היום ציוץ מאוד גדול, וזה גם היה בתקשורת, כי הם הגיבו לו, זאת אומרת, גנץ הגיב לו, אנשי גנץ הגיבו לו. זה לא יאמן שהוא לא מביע עמדה. אתה יכול עכשיו, אמנם עשית פה את הפדיחה של החיים שלך, ונכנסת לממשלת נתניהו, אבל בוא, תיצור פה עכשיו איזה מציאות, תראה שזה באמת היה שווה את זה, שאתה נמצא שם, שאתה נלחם על איזשהם עקרונות, שאתה מסביר לנו על מה אנחנו בכלל מתנהלים פה, וקום מוחלט, כאילו אין בן אדם, אין תפיסה, אין עולם, כאילו, אני לא מצליחה להבין את הדבר הזה. אז אין לך כרגע עם מי לנהל דיון. אני בטח לא אבין. אני בטח לא אבין. לא מובן. אני באמת, אני... תקשיבי, אנחנו צוחקות על זה, לא, אני אמירה שלי... אבל זה דבר נוראי. תשמעי, אני באה בטענות, לא כלפייך, אבל כלפי אנשי השמאל. אני אומרת להם, חבר'ה, תדרשו מה מנהיג שלכם תשובות. תקשיבי, יותר ממה שאנחנו עשינו היום, ואיך שאנחנו מתנהלים מולו, ומנסים לעורר אותו, בזה שאנחנו באמת קוראים לו חושה מולי, או קצת, כאילו, קצת לעקוץ את הדבר הזה שיתאפס על עצמו, יותר מזה אי אפשר לעשות. ממש וקום מוחלט. וזה לא רק בסוגיה הזאת, זה בהרבה סוגיות אחרות. כן. כאילו הוא נכנס שם למשרד, בקומה, לא יודעת כמה, בקריה שם, תיישב על קורסת האור, תנו לי את המזגן ולא רוצה לראות עולם כאילו לגמרי. אחי, יש לך תפקיד. טוב, אנחנו רוצים לעבור לדבר הבא. אנחנו נעבור קצת לעניינים החברתיים, הדברים שקרו במליאת הכנסת היום. מפעל פיניציה עומד בפני סכנת סגירה, הצעה דחופה לסגר על העניין הזה, חבר הכנסת אמיר פרץ ממפלגת העבודה, שר אמיר פרץ ממפלגת העבודה, נעם במליאה. אני פגשתי את העובד אבנר סלקר. אבנר טלקר פועל בירוחם, שעובד שם כבר 34 שנה. אני הייתי שם במשבר הראשון שלהם לפני כ-30 שנה. ואני מוכרח לומר לכם שאני לא אשכח את הבחור הצעיר הזה, שהיום הוא כבר מגיע קרוב מאוד לגיל הפנסיה שלו. אבל אז חיבק אותי בחור צעיר ואמר לי, תשמע, הבת שלי עומדת להתגייס. אני לא אוכל להרשות לעצמי אם אני אאבד את מקום העבודה שלי. והבת שלו התגייסה והפכה לקצינה בצה"ל. הוא גידל עוד 3 ילדים לתפארת, שהם חלק מהעשייה והפריחה והצמיחה של מדינת ישראל. כי כאשר גוזרים גזר דין כזה של אבטלה, מאבדים לא רק את העובד עצמו, מאבדים גם את המשפחה שלו. מאבדים את היכולת שלהם להמשיך ולהתמודד עם הצרכים הבסיסיים ביותר.
טובת המפעל לנגד עיניך? אני לא רוצה להגיד, כי זה סתם יאיר עכשיו מחלוקות מיותרות שיכולות לגרום נזק למפעל. בואו נדלג על הסוגיה הזאת שאנחנו כולנו יודעים על מה מדובר. אז אני אומר לכם, הבעיה הזו פתורה. אין בעיה, השאלה הזו פתורה, היא לא עומדת על סדר היום. לא בדרישות של המפעל, לא בדרישות של עובדי המפעל. אנחנו, לשמחתי, נמצאים אחרי העניין, בדרך של הבנה, וככל שנרגיע בעניין, אני מאמין שאנחנו נצליח להתגבר. טוב, סוגיה חשובה, נכון. עולה לסדר היום עכשיו, עלתה בעבר, עולה עכשיו בגלל סיפור הקורונה, לצערי, שפגע כן. עוד יותר במפעל. תראו, זה לא פעם ראשונה שפניציה עומד לפני סגירה, ומהיכרות עם חלק לא קטן מהעובדים, אני ממיץ באיזה ירוחם, הייתי הרבה במפעל, מכירה היטב, זה נורא, כי רבים מהעובדים הם עובדים מבוגרים, הם לא ילדים, זה אנשים שהם עוד לא בפנסיה, זה יכול להיות עשור לפני פנסיה, וזה הולך להיות תקופה קשה, וזה מכה קשה לירוחם, אנחנו צריכים להבין את זה גם. עכשיו, זה בא כמובן בתוך תקופה כוללת שאם אנחנו מסתכלות על מי שנפגע במשבר הזה בעיקר, זה באמת העובדים הכי הכי חלשים, זאת אומרת, כן. עובדים חזקים במשק, זה גם נשים, וזה גם נשים שהסתכרו נמוך, וזה גם עובדים שהיו גם ככה, הסתכרו ברמות שכר נמוכות. תראי, יש פה עכשיו גם שר רווחה וגם שר כלכלה, שניהם ממפלגת העבודה, שניהם מחוברים מאוד חזק בבריד, גם לנושאים האלה וגם ספציפית, נאמר לפניציה, אני יודעת שאמיר פרץ אורך השנים היה מעורב שם ברמה אישית, בואי, חובת ההוכחה כרגע עכשיו עליהם. עכשיו אני רוצה קצת להקשות. כן. השר אמיר פרץ בעצם צריך להכניס את זה לדיון. אם יש פה מפעל לא רווחי, האם המדינה באמת צריכה, ואנחנו מכירים את העמדות הכלכליות נכון, של השר אמיר פרץ, נכון. אבל האם המדינה צריכה לסייע? אז אני באמת שואלת, כי החוסר רווחיות של הדבר הזה, כמו של, יש גם תחומים אחרים וזה ויכוח מאוד גדול. אוקיי, עכשיו אני חושבת שצריך להיות פה איזשהו סוג של הסתכלות. כל הזמן אומרת, אנחנו לא מדינה כזאת גדולה. אנחנו מדינה קטנה, אין לך עכשיו איזה 200 פניציות. אנחנו צריכים לתת התמודדות מאוד נקודתית. עכשיו, פה הסיפור הוא בכלל עם היבוא מטורקיה והמורכבות של זה. בסופו של דבר אנחנו הולכים לקחת עיר והם בישראל, ירוחם, שהולכת לחטוף מכה מאוד מאוד קשה, משפחות שאני לא יודעת איך יצאו מהסיפור הזה, גם בגלל המרחק, גם בגלל הגיל. אנחנו חייבים לפתור את הדבר הזה. עכשיו, זה לא אומר להלאים את כל מפעלי הזכוכית במדינת ישראל כן. לאלפיהם. אני לא באה ואומרת פה עכשיו משהו שנתחיל להתווכח עליו, איזה ויכוח. אני אומרת, יש מפעל, יש אנשים, אנחנו מדינה אחת, אנחנו מדינה יהודית, דמוקרטית. אנחנו צריכים להסתכל על זה גם ברמה הזאת. כן, הייתי בודקת את העניין לעומק, ואולי ספציפית פותרת אותו גם. פותרת אותו, נותנת לו פתרון. טוב, אנחנו רוצים, העניין הבא שנראה זה את חבר הכנסת ינון אזולאי, נציג ש"ס שמדבר על התחבורה הציבורית, וקצת, לא קצת, עוקץ את תל אביב ואת כל הסיקור התקשורתי שהיה סביב החרדים בתקופת הקורונה. אנחנו יודעים שלאחרונה התרבתה תחלואה במדינת תל אביב, ואני יודע שכל כך הם דאגו לנו, באותה תקופה שהתחלואה אצלנו הייתה במגזר החרדי גבוהה והפסיקו גם את התחבורה, צמצמו אותה ואני מבקש לדעת אם מתוך דאגה למדינת תל אביב אם אתם שוקלים גם שמה לצמצם את התחבורה הציבורית על מנת שהתחלואה לא תתפשט. תודה. טוב אדוני, חבר הכנסת. לא מקלב. אולי, אם זה אולי לא, אלא אז אולי כן. אני לא חושב שאנחנו צריכים היום לצמצם את תחבורה במקומות אחרים. אנחנו לא עושים מידה כנגד מידה, לא על כך חונכנו. טוב, השיב לו סגן שר התחבורה, מקלב. הוא מדבר באמת, הוא אומר מדינת תל אביב, הוא מדבר על כך. אני חושבת שאמרתי, הסיקור התקשורתי זה היה קצת סאבטקסט שלי, בוא נגיד. אני חושבת שהוא לקח את זה למקום של, דיברו כל כך הרבה על המגזר החרדי, על החברה החרדית, ועכשיו על מה שקורה בתל אביב.
הכל בסדר. אתמול ראיתי, אגב, אתמול ראיתי תמונה באחד המקומות, אני לא אעשה פה שיימינג לאף גוף תקשורת, אבל ראיתי תמונה באחד המקומות שמדברים על תל אביב, ואז רואים במרכז הפריים אדם עם כיפה שחורה. לא, בבקשה. הם לא יוצאים מזה, ואל תעשי שיימינג, וזה פעם שנייה, אני חושבת שזה קרה פעם קודמת. התנצלו. והם התנצלו על זה. נכון, התנצלו. אז כנראה שהם צריכים להתנצל שוב. כן. אבל אני, קודם כל, בואי נגיד שהחבר'ה הצעירים של ש"ס מגניבים. נכון. קודם כל, וינון אזולאי הוא אחד היותר מגניבים ביניהם, ובאמת נדבר לגמרי לעניין, ואני שומעת אותו ועוקבת אחריו, והוא גם הנציג של ש"ס בוועדת הכספים, והוא מעלה פה טיעון באמת נכון ובעייתי, כי אני, את יודעת, אני גם מחוברת לחברה החרדית, וחברה החרדית חטפה מאוד חזק. דרך אגב, הציבור הכי ממושמע היום בישראל זה הציבור החרדי, וגם הציבור הערבי, שבאמת חטפו מאוד מאוד חזק, ואת רואה את ההבדל, כי כשאת מסתובבת באזור חרדי, אפילו בבאר שבע, ההבדל בין אזור חרדי בבאר שבע לאזור לא חרדי בבאר שבע. כן. שמיים וארץ. כן. זאת אומרת, אנשים ממש מקפידים על המסכות וכו'. ברור לכל בר דעת שכרגע... אבל עושים הנחות... הסבב השני, כן. מה זה הנחות סלב? זה לא יאמן. הנחות סלב. עושים הנחות סלב לתל אביב. כן, כן. וגם בירושלים, שימי לב, גם בירושלים, הגימנסיה, רחביה. עכשיו, למי נתפלים? למי נתפלים? כרגע? לבעלי העסקים. נכון, נכון. לבעלי עסקים, בדרום תל אביב, אזור פלורנטין, החלת בנימין, שוק הכל, כל האזור. כולל לתת דוחות אכזריים. אכזריים. לא פחות מזה. אכזריים שמדברים תמיד על רון חולדאי, הקטסטרופלי, כן, אחד מראשי העיר הנוראים בעיניי, כן? זה מה שהוא עושה אחרי שהוא דיבר כל כך יפה. בסוף הפקחים שלו מגיעים לעסק, ובלי לרחם. הכי חלשים. בלי לרחם ולהכי חלשים. הסנדלרים, החייטים, המכבסות. ודרך אגב, את מסתכלת, אני ראיתי, אני חושבת אתמול, את רשימת העסקים שנסגרו בתל אביב. זה פשוט כאב לב לראות את זה. ואנחנו נכנסים לאיזשהו לופ עם הסיפור הזה. העסקים האלה נסגרים, זה עסקים ותיקים. זה לא עסקים חדשים, הם לא שורדים את הדבר הזה. אני בדבר הזה קצת מסכימה עם ניר ברקת. הוויכוח הגדול שלו מול ישראל כץ, והדברים שהוא אמר באומץ לב. יש לי גם הרבה פעמים תחושה בהתנהלות מול האוצר, שאת עומדת מול חבר'ה צעירים, שבאמת שימו איזה תואר שני כזה, בדרך כלל באותו בית גידול באוניברסיטה העברית, או משהו כזה, תואר שני בכלכלה. כן. ונכנסים לעבוד, הם לא כל כך מאופסים על העולם. אני אומרת את זה באמת, הם נמצאים גם בתוך סביבה מאוד מצומצמת, משרדים מאוד ברורים. יש להם איזו תפיסת עולם, מקבלים את רוב הידע שלהם מלמעלה, הם לא יורדים יותר מדי מנותקים, לשטח. יש קידים תחושה, מנותקים. תקשיבי, אני לא... זו התחושה שלי, רגע, אני אומרת, אני את אומרת... את אומרת את זה, אני... קידים מנותקים. תראי, זה חבר'ה חמודים, תמיד חמודים שאתה דבר זה, גם. זה נכון, חמודים בסדר, זה נחמד את צודקת. במסיבה. את צודקת. חבר'ה, קידים מנותקים, ויש לי תחושה שהשר ישראל כץ נכנע להם מאוד בקלות. הוא לא נכנע, הוא מת על זה. אחותי, הוא מת על זה. זה פשוט, זה מה שנקרא, הם מתפרצים שם לדלת פתוחה. וחבר, זאת אומרת, אני חושבת שהכל, את יודעת, אני מבינה שזה חלק מהתפיסה של נתניהו, וזו תפיסה כלכלית, וזה מה שהוא חושב שצריך להיות. לא, התפיסה של נתניהו זו לא להיכנע לפקידים, אבל אני רוצה להגיד... לא, אבל זה בדיוק לשים אדם כמו ישראל כץ בתפקיד הזה. כן, אני רוצה להגיד עוד משפט אחרון לגבי ועדת כספים, כי היה ועדת כספים, הראינו פה חלקים בשידור הזה השבוע, היה ועדת כספים, השר ישראל כץ ישב שם, ופשוט השתיק את כולם, הוא לא רצה לשמוע השגות. ועדת כספים יש לה משמעות, נכון, לוועדת כספים יש משמעות סופר חשובה. ישב שם היושב ראש המאוד ותיק והמאוד מנוסה גפני, ואמר לו, השר כץ, זה לא יכול להתנהל ככה. הם הלכו להפסקה לכמה דקות, הוא הסביר לו שזה לא יכול להתנהל ככה, הוא חייב להאזין לוועדה. ואת יודעת, רגע, אני חייבת להגיד לך, זה היה איום מאוד מאוד נוראי. ממש בקצרה אני אומרת את זה, איום רע. כי האיום הזה אמר, או שאתם מצביעים עכשיו ככה, כמו שזה, כן. וזה תוכנית שהם כתבו, אותם נערי אוצר כן. מנותקים. נכון. או שאתם מצביעים עכשיו, או שתחפשו. וההתנהלות הזאת לא לטובתו של ישראל כץ, הוא חייב להתאפס. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים עם עוד עניינים שקרו היום בכנסת. הצעה דחופה לסדר שעלתה היום נוגעת לשילובן של נשים חרדיות בתעסוקה, גם חרדיות וגם ערביות צריך להגיד. איתנו חני זוסמן, מנהלת המחלקה החרדית בגשר ומקדמת תעסוקת נשים חרדיות. שלום. שלום. בואי נראה קודם את הדברים שאומר היום חבר הכנסת מיקי לוי מיש עתיד במליאת הכנסת.
בניגוד לאוכלוסיות אחרות, משבר התעסוקה בקרב נשים חרדיות וערביות בעקבות הקורונה חמור יותר ועלול להוביל לעוני של ממש, כמו גם למחוק הישגים שלקח הרבה מאוד שנים להגיע אליהם. דוח משרד האוצר שפורסם לאחרונה חושף נתונים איומים בעלי השלכות קשות שעל הממשלה להכיר ולטפל. על פי הנתונים, למרות שנשים הן 47% מכלל המועסקים במשק, מעל 57% מהנרשמים בשירות התעסוקה בזמן הקורונה היו נשים. באשר לנשים החרדיות, כ-38% מהן מועסקות במשרה חלקית. אלא שאצל החרדיות המצב אף קשה יותר, כיוון שעובדות רבות הן מפרנסות ייחודיות בבית, וכמו כן שיעור העוני בחברה החרדית עומד בימי שגרה על 43% לעומת 11% בקרב האוכלוסייה היהודית הלא חרדית. וכך, למרות ש-40% מהעובדות החרדיות עוסקות בחינוך, כרגע כרבע מהן מטפלות וסייעות שהרוויחו שכר נמוך מאוד. חבריי חברי הכנסת, אם נוסיף לכך את המחקר של הכלכלנית הראשית באוצר, שמצא כי הפיטורים והחל"ת של משקי הבית פגעו יותר במשקי הבית שהכנסתן נמוכה. נבין כי הנשים החרדיות והערביות נפגעו במשבר הזה יותר מאוכלוסיות אחרות, ולכן על הממשלה לטפל באוכלוסיות האלה באופן פרטני ובמיוחד, ולגבש תוכנית ייעודית. לצערי עד עכשיו בתוכנית הסיוע הממשלתית אין כל התייחסות לעידוד תעסוקה במגזר הערבי והחרדי, ואת התוצאות הקשות כולנו נרגיש בשנים שיבואו. טוב, חני זיסמן, אני מתקנת, חני זיסמן. אומר את הדברים החשובים האלה היום במליאה מיקי לוי, והאמת, אנחנו לא מספיק חשופים למידע הזה. נכון. אני יכולה להוסיף, קודם כל אני בעצמי מפרנסת יחידה, אפרופו הוא דיבר על מפרנסות יחידות, ואני וחברותיי וכולנו הרגשנו איזושהי אמירה שאולי לא בדוקה, היא לא נבדקה, אבל היא מרחפת, שאוכלוסיות הגיוון, ואני רגע מדברת על נשים חרדיות, או חרדים באופן כללי, הראשונים לצאת והאחרונים לחזור במשבר הזה. מול זה, העיסוק שלנו בגשר, במחלקה חרדית בתעסוקה, הצטמצם מאוד בתקופה הזו. לא הרגשנו שבתיעדוף כרגע בתוך הארגונים, עם אפילו הבנה למצב, נמצא הנושא של גיוון. נושא של גיוון מול מעסיקים ירד מאוד. ממילא צריך להפנות כאן אחריות למישהו. מישהו צריך לקחת את הנושא הזה שכמו שנאמר, יש הישגים גדולים מאוד, מיליונים שהושקעו. כמו שכל ארגון שומר על ההישגים שלו, או באמת הדבר המרכזי בקורונה היה בואו, גם אם אנחנו עכשיו לא עושים דברים חדשים, ולא מוצאים כספים חדשים, ולא מתחילים פרויקטים חדשים, לשמור על מה שהשגנו, באותה מידה, ברמת המקבלי ההחלטות ואנשים שמובילים ואכפת להם מתעסוקת חרדים, צריך לשמור על, לפחות על מה שהושג. כן. אנחנו רואים מספיק מענה מהכנסת, כלומר, רואים את ההצעה לסדר היום, זה סופר חשוב, הדברים עולים במליאה, אבל בפועל, יש איזשהו סיוע מהממשלה, מהכנסת, לעניין הזה? יש הרבה השקעה, אבל כרגע אנחנו לא רואים השקעה ייחודית לתקופת הקורונה. זאת אומרת, יש הרבה מאוד נשים בחל"ת. הקורונה פגעה בכולם, היא פגעה בנשים יותר, היא פגעה בנשים חרדיות יותר. כן. באוכלוסיות גיוון יותר. אם בשנתיים האחרונות יצא לנו להגיע לעשרות ארגונים במשק, לדבר על קידום תעסוקת חרדים. לא היה מקום אחד שאמר, אני לא רוצה להעסיק חרדיות. כמעט כל מקום שהגענו אמר, תביאו, אני צריך את זה, אני צריך את זה. הדיבור היה יותר על הכללה, על מה צריך בהתאמות התרבותיות. עכשיו אנחנו לא שם. יש איזושהי רגרסיה מסוימת, כשמעסיק בזמן הקורונה אמר לי, אני כרגע על העובדות החרדיות שלי מתלבט האם להגיד להם רגע תשארו בבית, על אף שאנחנו עדיין עובדים בתוך הארגון, בגלל משבר היחסים בין חילונים לחרדים. אני רוצה רגע... זה פעם ראשונה שאני שומעת את הדבר הזה. זה מדהים מה שאת אומרת. מעסיקים אמרו לחרדים, אל תבואו לעבודה בפרט נשים. מעסיקים פנו אלינו, אנחנו נותנים הרבה מאוד הדרכה, אבל זה דבר ששמעתי, יערה. ופנו ואמרו, העובדים אצלנו חוששים, ולא נעים להם להציף את זה. אני כמעסיק אומר... תביני, מה שדיברנו לפני רגע,
ונתונים שפשוט מוכיחים שהדבר הזה הוא כבר שקר מוחלט, ובדיוק הסיפור הזה של הכיפה שמראים לך, והשטיפת מוח הזאת, כי הציבור החילוני נתון לשטיפת מוח, וזה מה שבסוף זה מגיע לידי ביטוי, כשאנשים הכי עניות והכי חלשות בחברה הישראלית, בשביל השטיפת מוח המסריחה לא שלהם, צריכות לסבול, זה משגע אותי. זה לא רק העוני והחולשה, זה המקום הזה, שיש לא פה יאמן. שינוי בחברה הכללית ובחברה החרדית בפרט, ואנחנו פשוט... ערוץ 12 צריכים לעשות, צריכים לעשות חשבון נפש, שאני פשוט, אני לא יודעת איך להגיד את זה אפילו. זאת אומרת, מתוך הפופוליזם והרצון, אני לא יודעת, לצייר איזה מין דיכוטומיה כזאת, וכמה החברה החרדית אפלה, ודרך אגב, גם לחברה החרדית הם עשו את אותו, הערבית הם עשו את אותו סיפור. כן. ועכשיו מה שקורה זה שחילונים לא מוכנים לשבת באותו חלל עם נשים חרדיות. זה פשוט לא יאמן. זה באמת ככה? כלומר... אני מקצינה את זה אולי בשביל להגיד. לא, את לא... אבל זה דברים ששמעתי. תקשיבי, זה דברים ששמעתי. מה שמשקף את זה? אנחנו, אני אוהבת לקרוא לזה, שאנחנו עושים... אנחנו גוגל טרנסלייט חרדית חילונית בארגונים. זה מה שאנחנו עושים. ואם היינו עסוקים באמת בשלב מאוד מתקדם של להסביר את ההבדל בין... סוף שבוע נעים לשבת שלום, אנחנו באמת הלכנו אחורה, ברמת משרות כניסה, ודאי שכרגע יש קושי להכניס אנשים חדשים, נשים חדשות חרדיות לתוך ארגונים, מהסיבה הזו, מהחשש. נשים שנמצאות בתוך הארגונים גם מקבלות מסרים לא כל כך קלים. עכשיו, הכספים נעצרו, בפעולות שלנו יש צמצום מאוד מאוד גדול, וככה כל הארגונים שעוסקים בקידום השיח. אין כסף, פילנטרופיה נעצרה, קרנות נעצרו, הכל נעצר. כשהדבר הזה בוער לפעולה, ואנחנו מנסים לעשות מה שאנחנו יכולים במה שיש, אבל זה לא מספיק. את יכולה לתאר רגע סתם, כי אני כן רוצה, אני ממש רוצה שישמעו להבין איך זה נראה מהעיניים של אישה, שהיא מפרנסת יחידה, בדרך כלל בבית עם הרבה ילדים. אפרופו פמיניזם. אפרופו פמיניזם. אפרופו פמיניזם. אפרופו פמיניזם. כי לא צריך לדבר על פמיניזם, צריך לעשות אותו. אבל לנו בארץ יש פמיניזם שהוא רק בצבע אחד, והוא מאוד מאוד מוגדר. איך זה נראה? מה המשמעות של זה? עכשיו עם חלת, המשמעות הכלכלית, זאת אומרת... מאוד מאוד קשה. גם במרחבי העבודה וגם במרחבים הפרטיים של החברות, נשים במצוקה. כמפרנסת יחידה, אני הייתי חרדה כל הזמן על העבודה שלי. באיזשהו אופן אמרתי, טוב שיש משבר חילונים חרדים, כי צריכים אותי עכשיו בעבודה, באיזשהו אופן אחרת. זאת אומרת, יש פה משהו שבוודאי בתחושה הפנימית, גם אם לא בדקנו אותה מספרית, כמותית, יש תחושה של אנחנו הראשונים לצאת. עכשיו, גם אם זה לא נכון, אם נבדוק את זה, התחושה הזאת מסמלת משהו, היא מסמנת לנו משהו, היא מסמנת על תחושת חוסר הביטחון בתוך המרחב התעסוקתי. נשים חרדיות, כשאין, צריכות לנהל משבר כזה מול המעסיק, יש לפעמים חסר בכישורים רכים של איך להתנהל בתוך משבר. לבוא, להגיד, לשאול מה הזכויות שלי, לא תמיד יודעים. אנחנו עושים גם הרבה מאוד עבודה בתוך פנימה, עם נשים חרדיות. איך כן. לדעת מה נכון, נכון, אפשר גם לנצל נורא בקלות את חוסר הידיעה. לבוא להגיד, רגע, אני לא רוצה לצאת לחלט, אני רוצה פיתורים. הרבה מאוד לא יודעות בכלל שהן יכולות, בסדר? אז בואי נשמע קצת ממך על העלייה לפני משבר הקורונה, כי חל שינוי, אני שומעת את זה כל הזמן, חל שינוי בשנים האחרונות באמת ביציאה לעבודה. באופן כללי אני רוצה לשמוע, כי לצערי אנחנו פחות נחשפים לזה, פחות נחשפים לזה בציבוריות, על השינוי שחל לפני הקורונה ביציאה לעבודה של נשים חרדיות. יש עלייה מאוד מאוד גדולה בשנים האחרונות של יציאה של נשים חרדיות לעבודה, זאת אומרת, זה כבר תקופה די ארוכה, כן. שאחוזים מאוד מסביעי רצון. אבל המספרים, הם לא מספרים את הסיפור של האיכות התעסוקתית, של תקרות זכוכית נמוכות יותר מאשר של נשים שאינן חרדיות, של שכר נמוך יותר. שלא תמיד הוא באשמת המעסיק, לפעמים הוא גם באמת צריך לעבוד עם המועסקות החרדיות, לדעת לבוא לנהל מסע ומתן ולבקש, אבל העבודה צריכה להיות משני הצדדים. קיבלנו בהכשרות שעשינו גם במשרדי ממשלה, לצוותים של משאבי אנוש, סיפרו לנו שנשים חרדיות לפעמים לא דורשות שליש שכר ממה שהם התכוונו לדרוש, ולפעמים הרבה יותר. זאת אומרת, החוסר התאמה וחוסר הבנה, ההורים שלנו לא עבדו בחוץ, אין מודל, אין על מי להסתכל. זה דבר שצריך לעבוד איתו גם, אנחנו קוראים לזה פנימה והחוצה. פנימה לתוך המגזר עם נשים חרדיות לפני שהן יוצאות לעבוד, ועם המעסיקים הפוטנציאליים, איך מראיינים אישה חרדית. כשאת שואלת מה החלום שלך, איפה את רואה את עצמך בעוד 5 שנים, והיא אומרת סבתא לנכדים. זאת אומרת, את נפסלת, בגלל שברמה התרבותית את לא נמצאת שם, אז אנחנו צריכים לתווך את זה גם למראיינת, גם למרואיינת,
ולעשות כאן עבודה שהיא... לא, אנחנו לא חושבים על זה בדרך כלל, זה הערכה עצמית, זה מודעות עצמית, זה לדעת לדרוש מה שמגיע לך, זה... וזה לדבור ארגונית, לא דוברות ארגונית, לא דוברות את השפה מספיק, או השאלה, אחת השאלות היא, למה אני אקח אותך ולא מישהי אחרת שעכשיו יושבת לי בחוץ? זאת אומרת, תיקח אותך. תיקח אותך, זאת אומרת, הכל משמיים הרי, נכון, מזונותיו של אדם קצובים לו, אתה לא... אתה לא אחראי על השכר שלי, זאת אומרת, דברים שצריכים באמת... זה תיווך מאוד, זה מרתק. דינה, תסכמי לנו את זה ב... אני יכולה להגיד שממש בקרוב אנחנו יזמנו כנס בזום לדבר על הנושא הזה, מזמינים את כל מי שעוסק בתעסוקת חרדים בשביל להציף את זה, ולא לתת לזה לשקוע. איך מגיעים? בגשר? מחפשים גשר? כן, אנחנו מחפשים גשר על המחר, הכנס השלישי כבר, והוא עוסק ממש בנושא של ההשפעות של המשבר הקורונה על תעסוקת חרדים. מעולה. כואב לי לשמוע שתחום באמת שאני לאורך השנים גם הייתי, ככה נשקתי אליו דרך באמת קבוצות של בעלות תשובה וכו', שהוא הולך עכשיו, זה תחום שחטף מאוד מאוד חזק, וזה באמת ראשונים יוצאים, אחרונים נכנסים, את לא שומעת את זה כמו שאת שומעת את המאבקים של האומנים, שהם כמובן כבודם במקום המונח, אבל יש פה ציבור שלם של נשים, נשים שנמצאות במצוקה מאוד קשה, וחוטפות מאוד מאוד חזק בגלל שטיפת מוח תקשורתית. שטיפת מוח. אין לי הגדרה אחרת. והדרה, ורצון לא לשמוע, והאמירות... הן נמצאות כל כך בחוץ. ואת יודעת, אתמול אני מראיינת מישהי בקשר לוועדה למעמד האישה, והיא אומרת לי, צריך לדבר על הנשים ועל הנשים החרדיות שמדירים אותם באירועים של חב"ד. אנחנו יודעים שמדובר בהפרדה מוסכמת, ועוד פעם האמירות של הדרה, וזה מגיע מנשים שמתהדרות בפמיניזם. ואיפה הן כאן? איפה הן כאן? וזה כואב. באמת, כשניסינו להבין מה אנחנו עושים עכשיו, כשגם כספים נעצרו, וגם מה בעצם יכול לסייע כרגע עם הכלום שיש לנו, ואני לא אספר לכם איך זה קרה, אבל באיזשהו שלב הבנתי שאוכלוסיות, נשים באוכלוסיות גיוון לא מדברות אחת עם השנייה. בכלל. אנחנו כל הזמן מדברים אוכלוסיית הרוב נכון. המגוונת, ואנחנו עכשיו עושים פרויקט דווקא גם בזום, כדי שיהיה לנו ממש חשיפה ישר לבית של כל אחת, של נשים אוכלוסיות גיוון שעוסקות בגיוון, כדי, ובתמיכה של, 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 של ספיר, שהם בעצם הבינו, הבינו את הצורך שאנחנו אומרים, רגע, בואו ניקח אחריות גם על גורלנו. אני חושבת שכל מי שתמך כן. בתעסוקת חרדים צריך להמשיך, כדי לפחות לשמור על ההישגים. אבל אנחנו גם עושים כל מה שאנחנו יכולים כדי לקדם את עצמנו בתוך המקום. ברור, הזה. ברור, וזה מבורך וחשוב. חני זיסמן, מנהלת המחלקה החרדית בגשר ומקדמת תעסוקת נשים חרדיות. תודה רבה שהגעת לנו. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. הצעה דחופה לסדר היום במליאה, חרדים בני שירות לאומי שהוצאו לחל"ת ולא מקבלים את דמי הביטוח הלאומי. בואו נראה קודם את הדברים של חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד היום במליאה. אני רוצה לדבר היום על עוול שנגרם לבני השירות הלאומי. פרויקט שכולנו בוודאי יודעים עד כמה הוא חשוב. קיבלתי פניות רבות מצעירים שבחרו לתרום למדינה ולהשתלב בחברה הישראלית. אך גילו שדווקא מבחינת הרשויות הדבר עומד להם לרועץ. אותם צעירים משרתים מדי יום במשך כשנתיים שלוש בגופים חשובים כמו מד"א, מכבי אש, בתי חולים, והם מסייעים לקשישים ולנוער בסיכון. דווקא בזמן התפרצות הקורונה הם אפילו הגבירו את שעות ההתנדבות וראינו עד כמה זה משמעותי בעת חירום. חלק מאותם מתנדבים הם חרדים, ערבים, והם גם בעלי משפחות ואבות לילדים, ועל כן במחצית היום שנותרת להם הם מתפרנסים ועובדים בעבודה רגילה. בתקופת הקורונה הם הוצאו לחופשה מעבודתם, אך גילו כי למרות שהם מפרישים ממשכורתם לביטוח הלאומי, הם אינם זכאים לדמי חל"ת כמו יתר העובדים במשק, משום שהם מתנדבים בשירות הלאומי. אנחנו מדברים על כסף שנועד לקנות לחם, חלב, לילדים שלהם. לא מדובר במותרות. וזה אבסורד, הרי עלינו לעודד ולחזק את כל מי שתורם למדינה ולא להקשות עליו. בימי השגרה, השירות הלאומי פותח לצעירים האלה צוהר בשילוב בחברה הישראלית ובשוק התעסוקה. הרי אנחנו באים בטענות כל פעם מחדש שהם לא משרתים את המדינה. כאן הם ביקשו לתרום משירותם את הציבור ו... אסור לתת למשבר הזה לפגוע במטרות החשובות הללו.
יעקב פלווינסקי, כתב עיתון במשפחה איתנו על קו הטלפון, נכון? נכון. יעקב, בוא תספר לי, בוא תאר לנו את הבעיה. אנחנו מדברים על, חרדים, במגזר החרדי יוצאים לשירות לאומי, עכשיו בתקופת הקורונה יצאו לחל"ת, אין עזרה, אין סיוע, אין דמי אבטלה. נכון. בעצם גם חברת הכנסת קטי שטרית היטיבה לתאר את זה בנאום ששמענו קודם. בעצם יש פה מאות משפחות חרדיות שמתפרנסות תוך כדי השירות האזרחי. הן עובדות במקביל, זאת אומרת, אנשים שיצאו לשירות עושים את זה כדי שהם יוכלו במקביל לעבוד בעבודה מסדרת ורגילה לכל דבר. כן. מה שקורה פה זה שהמדינה בעצם אומרת, החוק אומר, אנחנו לא יכולים לאפשר דמי אבטלה למי שיצא לחל"ת בתקופה הזאת של הקורונה. למרות שמדובר באנשים שמטבע הדברים מפרישים ביטוח לאומי כמו כל אזרח בישראל, אבל עם כל זה החוק אומר שבני שירות אזרחי או בני שירות לאומי אינם זכאים לדמי אבטלה. בעצם זה אוכלוסייה שיש לנו במדינת ישראל מאוד אינטרס לעודד לצאת לשירות הלאומי. יש המון טענות שעולות בכל פעם נגד הדבר הזה שאומרים, רוצים שיהיה יותר מעורבות של החברה החרדים, של החברה הצעירים האלה בצבא, בשירות לאומי, זה לא משנה. ודווקא הם עכשיו אנחנו רואים את הפגיעה בהם. נכון, זה בדיוק העניין. הנושא שבאמת כואב פה בסיפור הזה זה שמדובר באמת במשפחות שבחרו להשתלב, להיות חלק מהשוק התעסוקה הישראלי, ועדיין מדינת ישראל נותנה להם עורף. זאת אומרת, אנשים עשו את הצעד הזה, הלכו לקראת השירות, כדי שהם יכולו לפרנס בצורה חוקית ולגיטימית, והמדינה בעצם אומרת, למרות שהם משרתים ולמרות שניתנת להם אפשרות לעבוד, אם הוציאו אותם לחל"ת, בזמן העבודה, למרות שהם יוצאו ביטוח לאומי, בעצם הם הולכים לפגוע בהם ולא לתת להם שום תמיכה. והדבר הזה כמובן מחיץ שבעתיים שמדובר באנשים שבחרו להשתלב ונענו לקריאות האלה של השילוב. מדינת ישראל משקיעה מדי שנה מיליוני שקלים כדי לשלב חרדים בתעסוקה, אבל ברגע האמת נראה שהם פשוט מופקרים לגורלם. אז איך באמת נפלנו בסיפור הזה? איך נפלנו? באמת, איך? כן. יש פה חוק מאוד ברור, שגם חיילים וגם אנשים מהשירות הלאומי או האזרחי בעצם לא יכולים לקבל דמי אבטלה. זה החוק היבש. עכשיו, הדרך להביא, בעצם להוביל שינוי חקיקה, זו דרך מאוד ארוכה, וכרגע נדרש פתרון מיידי. אנשים פה מדובר במשפחות... יעקב, כן. איזה פתרון בעצם? בוא רגע נהיה טיפה פרקטיים. יש איזשהו פתרון שאפשר להציע ולהוביל כרגע? הפתרון הטוב ביותר שכאן דובר עליו רבות זה מענק חד פעמי לבני השירות האזרחי שעד עכשיו חיו בעצם והתקיימו ממלגה של 1,200 שקל בחודש. כן, אבל גם לזה צריך בעצם איזושהי חקיקה, או שאת זה אפשר להעביר כהוראת שעה ולעשות את זה קצת יותר מהיר? זה מצריך גם חקיקה? לדעתי לא. כל הדיבור, גם בסגנון המוקדמים, מאז שהרשות לשירות אזרחי נכנסה לעניין ופעלה בו, דובר רבות על הנושא של המענק. אני יודע גם מגורמים שתפקתי על הנושא הזה, שהם ניסו להוביל את הדבר הזה לכיוון מענק. משרד האוצר זרם עם זה, אמנם הוא הערים קשיים לאורך הדרך, אבל בסוף הצליחו להתסדר. אבל מה שקרה... צריך להגיד בסופו של דבר, כן. עם חילוף השרים, הדברים האלה קצת השתבשו, ובעצם נכנסו להילוק אחורי. יעקב, רק באמת בקצת, אתה יכול למקד ולתת שם של מישהו, איזושהי כתובת של מי יכול לטפל בדבר הזה, שאוכל להפנות אליו? זאת אומרת, קטי שטרית, חברת הכנסת, באמת העלתה את הנושא, אבל צריך להפעיל פה איזשהו לחץ גם על מקבלי החלטות בפועל, דיברנו עליהם קודם, נוער האוצר נקרא להם. יש מישהו שם שאפשר, שאתה יודע שיכול, שהוא כתובת נכונה, שמטפל, שרפרנט, שיכול לעשות את העבודה? בעיקרון, אני חושב שזה אמור להיות מופנה לשר האוצר, שלפי מה שאני יודע, בינתיים לא הביע את עמדתו בנושא, למרות שהנושא דובר רבות, כבר במשך חודש מדברים עליו. יעקב? יש פה אנשים...
בוא, אני רוצה, כן, הדברים ברורים, שר האוצר, אני רוצה שנייה לברר איתך איזה חברי כנסת, נבחרי ציבור מעורבים בדבר הזה, ראינו את נציגת הליכוד, מי עוד אפשר להגיד? כי צריך להיות קואליציה, אנחנו יודעים. מי עוד מעורב בעניין יש הזה? יש חברת כנסת יעקב אשר, יושב ראש ועדת חוקה, שהוא נכנס גם כן לעובי הקורה וגם דיבר היום במליאה בנושא הזה. כן. היו חברי כנסת נוספים שהיו מעורבים גם בתחילת הדרך, כמו משה אבוטבול מסיעת ש"ס. כן. וחברי כנסת נוספים שהיו מעורבים בתחילת הדרך, אבל כן. את הסדר, ההצעה הדחופה לסדר, בעצם הובילו חברת הכנסת קטי שטרית מהליכוד וחבר הכנסת יעקב אשר מיהדות התורה. אוקיי. אני רוצה בקצרה לשאול אותך על החוויה האישית שלך משירות לאומי. נכון, אתה גם היית בשירות לאומי. כן, אכן, הייתי בשירות לאומי. מדובר באמת בפתרון האולטימטיבי, מה שנקרא. זה מאפשר לאנשים מקרב החברה החרדית לעבוד ולפרנס את המשפחות שלהם בצורה חוקית ולגיטימית. בעצם כמו שמדינת ישראל מנסה לעודד, השירות הוא שירות משמעותי מאוד. נמצאים בו עכשיו מאות אנשים במקביל שמשרתים, ובעצם אנחנו מדברים על מאות משפחות צעירות, גם עכשיו במקרה הזה, שמגיעות ממש במצב של פת לחם. אני מדבר על מצב של אנשים ששולחים לי הודעות, אחרי שהצפתי את הנושא הזה, עם סיפורים באמת עזביים, על אנשים שבאמת אין להם שקל הכנסה הביתה מאז שהוצף הסיפור הזה. הם בעצם לקח להם זמן להבין שהם לא, שהכסף לא נכנס להם בגלל הסיבה הזאת. וכשהם הבינו את זה, זה באמת גרם להרבה מאוד עוגמת נפש. משפחות צעירות עם ילדים שפשוט לא מצליחות להתקיים ואין מי שדואג לזה. ועכשיו אני באמת שמח שאנשים... טוב. וכנסת לקחו את זה ונכנסו לאופי החורה. חשוב מאוד עבודת קודש באמת, יעקב פלווינסקי, עיתון במשפחה. תודה רבה, אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הנושא הזה. תודה לך. תודה. כן, אנחנו נעסוק פה עוד המון בסוגיות הללו, בסוגיות חברתיים. חורות את זה, אבל בכל פינה, זה די נכון. מדהים. אנחנו נדבר על זה אחרי הפסקת הפרסומות, נעסוק בזה, אולי גם נגיד כמה מילים על פרשת הסוהרות, כי זה נושא בוער. שוב. פרסומות קצרות, מיד חוזרים. טוב, חזרנו. דינה, בואי נסכם את הדיון. התחלנו, את יודעת, התוכנית הזאת התחילה חוק ההסדרה, ותוכנית המאה וזה. היה צחוקים, היה צחוקים. אבל בסוף נגענו בנושאים החברתיים, נגענו בנושאים החברתיים של אוכלוסייה חרדית. אגב, גם של האוכלוסייה הערבית היה פה בתחילת השעה הראשונה לגבי ועדת המיגור האלימות בחברה הערבית, ועדה סופר חשובה. ובאמת, את יודעת, הנושאים החברתיים האלה, אני שומעת, במקרה יצא שני נושאים של החברה החרדית שעלו היום במליאה, ולא שומעים, לא יודעים, לא שומעים, לא מדובר. אני קודם מפרגן לתוכנית שבאמת אנחנו בפריים טיים, ואנחנו לא שומעים. יש השתקה מוחלטת על הדבר הזה, ו... כל פעם זה משגע אותי, שיש פה איזה סוג של ליברליות במרכאות, שמטפלת תמיד בנושאים שקרובים מאוד למיליה הליברלי הזה. וכל מה שיוצא מהתחום של המיקום, של הבועה התל אביבית, של האליטה הישראלית, של ההגמוניה הישראלית, פשוט לא קיים. לא קיימות נשים חרדיות, לא קיימות נשים מזרחיות. נכון. הפמיניזם הישראלי יודע לטפל רק בנשים שנראות כמוהו. כל המושג פמיניזם עובד לחלוטין על ידי מיליה מסוים, אז את יודעת מה, בוא, אני סוטה רגע מהקונספט של התוכנית, ואני רוצה כמה מילים על פרשת הסוהרות. זה לא לגמרי לסתות, כי זה אותו דבר, זה אותו נושא. כי הייתה פנייה לשר אמיר אוחנה, ולכן עסקנו בזה אתמול גם בתוכנית עם לירן לוי בהרחבה, אבל יש התפתחויות בפרשת הסוהרות, ואני רוצה לדבר דווקא, צריך להגיד, הפרשת סוהרות נחשפה פה, בערוץ 20, על ידי לירן לוי, הוא ממשיך ללוות את זה גם היום באתר וואלה ניוז. וצריך להגיד, הנשים הללו, הסוהרות שהוטרדו מינית, לכאורה נעשה בהן שימוש. אין לי דרך אחרת לתאר את זה. נעשה ככה. בהן שימוש על ידי אנשי שירות בתי הסוהר, קצינים כאלו ואחרים. וצריך להבין שזה תוך מרות מאוד קשה לנשים נשים. חלשות. נכון. אלה נשים חלשות, זה נשים שחיות בפריפריה בדרך כלל. העבודה הזאת, להיות סוערת, זה עבודה לא מכניסה יותר מדי. ומאוד קשה. ומאוד קשה, ומאוד אינטנסיבית. זה נשים שחטפו פה מאוד מאוד חזק, ואת לא שומעת על זה. עכשיו, לא רק זה. הנשים הללו הופקרו. לגמרי. ואני אומרת לך מידיעה אישית, אף ארגון נשים לא מלווה אותן. אף אחד. שירות בצי הסוהר לא מלווה אותן. לגמרי. השר ארדן, שר ביטחון פנים הקודם, לא ליווה אותן. הוא לא ראה אותן בכלל. בשירות בתי הסוהר עמדה בראשו נציבה.
אישה. לא נפגשה איתם פעם או פעמיים, לום. וזהו, הם מופקרו. נכון. הם מופקרו, והיחיד שנמצא איתם בקשר ש... זה הכתב לירן לוי, אני אומרת לכם נכון. את זה מאחורי הקלעים. ואני הבנתי שהקמן זה מה שהוצאתם אתמול, נכון? הקמן חוזר. לירן הוציא, כן. לירן הוציא את זה. הקמן חוזר... התיק נסגר, זה... התיק נסגר נגד הקצין המודיעין, עכשיו הוגש ערעור בנושא, בגלל דברים שהוא אמר בעדות שלו, שכביכול את אומרת, איך זה יכול להיות? זה לא, זה פשוט ומי שמעורב בסגירת התיק הזו, זה מיועדנו מומי למברגר. אגב, צריך להגיד גם את זה, שאנחנו עדיין, בעניין הזה, אני, את יודעת מה, אני עדיין עושה הנחות. אני אומרת, אוקיי, בוא נבחן. אני חושבת שאת עושה הנחות. על ידי עורכת הדין, אבל אני לא תופסת את הדבר הזה. ארגוני אנשים... תראי, את היית צריכה לראות פה את כל ה... את יודעת, כולן, וארגון... כל הארגונים הגדולים, הפמיניסטים, המתוקצבים, החזקים, איפה הם? איפה הם? תסבירי לי את זה, האם הכל פוזיציה? האם הכל... אני לא מצליחה להבין את זה. ובסיפור של אי-נאפה, שמה שהיה שם, שאני באמת, אני לא רוצה להיכנס, נכון, לא נכון, אספו כסף כאן במדינת ישראל, וסייעו לאותה אישה. נכון, לאותה אישה. ואיפה הבנות האלה? כואב הלב, כואב הלב. עברו שנתיים, הפרשת נחשפה ב-2018, כמדומני. לירן לוי גם פרסם שיש בקשה לסיוע משפטי. אחת הסוערות לא יכולה לממן את הסיוע המשפטי, ואני אומרת לך, לדעתי, להערכתי, זה לא רק סיוע משפטי, כי מה שהוא תיאר אתמול אצלי בשידור, הוא תיאר סיוטים לילה-לילה, עבר כל כך הרבה זמן, הם עזבו את שבאס, מה זה עזבו? הם הוצאו החוצה. נפלטו מהמערכת, הם לא יכולו להישאר במערכת. ועדיין הם חוות את הסיוטים, את האימה, בכל זאת, מחבל, איש שרצח בטרור יהודים, הטריד אותן מינית. אני לא מצליחה... אני פשוט לא, אני לא מצליחה להבין כמה הפוזיציה שולטת באג'נדה. כמה הפוזיציה הפוליטית שולטת באג'נדה שצריכה להיות לגמרי נקייה מהסיפור הזה. כואב הלב, דיברנו גם על יושב ראש ועדת האישה, ועדת מעמד האישה הקודמת, עאידה תומא סלימאן, שסירבה לעסוק בנושא הזה. דינה דיין, תודה רבה שהיית איתנו פה, תמיד כיף. אנחנו נהיה כאן כמובן ביום שני הבא, זמן כנסת זה תוכנית שעוסקת במליאת הכנסת, ולכן ימי הכנסת אנחנו כאן. אחרינו שרה בק, מיד לאחר מכן שמעון ריקלין, נשארו עמנו הערב הזה, תודה שצפיתם.